ברוכים הבאים לפודקאסט של זיו ספקטור. בפרק הזה עשינו פרק שאלות תשובות לפנתיאון. אתם שאלתם, אתם קיבלתם תשובות מורחבות, לעומק, כמו שצריך, כמו שאנחנו יודעים לעשות. מקווים שכל מי ששאל שאלה קיבל מענה. אם מישהו נפגע מצורת המענה שלנו, נעלב או חשב בטעות שאנחנו צוחקים אבל רציניים, אז זה יכול להיות רגוע. וזהו חבר'ה, פתיח קצר ומתחילים. מיכאל ספקטור, מה שלומך? שלום לך זיק היקר. יש לך מושג באיזה נושא הדייט הלילי שלנו היום? דייט לילי, אנחנו מתקרבים לוולנטיינס, אולי תביא איזה משהו שווה. תגיד לי אם היה לך משהו יותר רומנטי מלשבת ביחד ולענות על שאלות של קוראים של הקבוצה צועדים עם זיק לחופש כלכלי. האמת, כשקמתי היום בבוקר ופינטזתי על מה הדבר הכי טוב שיקרה לי היום, זה היה הראשון ברשימה. יש לי תחושה שאשתך לא שותפה לתחושה הזאת. אז אנחנו נחלק את הפרק הזה לשני חלקים. חלק ראשון זה בעצם המשך ישיר של הפרק הפותח של העונה השנייה, שזה מעללי קניית הדירה. שאלו פה כל מיני שאלות שקשורות למהלך הזה שלא ענינו בפרק הקודם, ובחלק השני זה ככה כיפי, פרי סטייל כזה, כל מיני שאלות אקראיות, לא קשורות לדירה, קשורות לחיים הפיננסיים, פרישה, זוגיות ומה שביניהם. זוגיות? אני רואה שאתה מחזיק פה thing. הזוגיות משפיעה בסוף על הכל, אפילו כשחושבים שלא. זה נכון. אז מה יש לנו? אוקיי, מגניב, אנשים הפציצו פה בשאלות, אני עובר על הריכוז, וזו שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה. טוב, אז אנחנו נרוץ לפי הסדר, זכיתם, אנחנו אפילו נציין מי שאל את השאלה. עם הקדשה אישית ונשיקה שאנחנו שולחים, וירטואלית. יש פה כל מיני שמות מאוד יצירתיים, כל הכבוד לכם. טוב, יאללה, נתחיל לעבור. כמה שאני מבין, זוהי גברת בשם ביט AI. זה בינה מלאכותית בעצם שואלת אותנו עכשיו, שאלה. כן, היא לא שאלה שאלה, היא כתבה לנו פרוזה, יחסית ארוכה, אבל אם אנחנו נעבור בקצרה על השאלה, היא בסוף שואלת, תחת ההנחה שאתה, כבוד מעלתו, הוד מעלתו זיק, פרשת לפי חוק טריניטי, ונניח והיה לך תיק של 6 מיליון שקלים, ואז עשית מעשה לא אחראי, חסר עכבות, באמת ביזיון, הלכת קנית דירה, אז איך זה יכול להיות שאתה ממשיך לקיים את אורח חייך באופן רגיל, שעל פניו אתה אמור להיות באחוז משיכה שהוא חורג משמעותית ממה שחוק טריניטי מאפשר לך לעשות? אוקיי, שאלה מצוינת. אני פה עכשיו לא אכנס לדקויות של החישובים שאני עשיתי, כי זה בערך טריניטי ולא בדיוק טריניטי, אבל בסוף, אתה יודע, במסגרת של פודקאסט צריך להתייחס לזה איכשהו בצורה מפושטת מאוד, שתעביר את המסר הכללי. אז בוא נסתכל על זה ככה. כשבן אדם רוצה לפרוש, הסכום שהוא צובר צריך בעצם לחסות את כל הצרכים שלו, את כל ההוצאות שלו, את כל הדרישות שלו, נכון? הבסיסיות לפחות. עכשיו מן הסתם חלק עיקרי מזה, זה ההוצאה על דיור. עכשיו לצורך העניין, שוב אני לא מדייק פה על הקסקס, אבל בשביל להעביר את הרעיון. לצורך העניין, אני מוציא 6,000 ש"ח על שכר דירה, ועם המחשבה הזאת יצאתי בעצם לפרישה. אז באופן טבעי אני צריך הון שבעצם מכסה ומאפשר לי לשלם את השכר דירה הזאת. לפי אותו טריניטי שזה 4%, זה לקחת 6,000 ולהכפיל ב-300. זה אומר שאיזה הון אני בעצם צריך להקצות בשביל שישלם לי את שכר הדירה הזה לנצח? 1,800,000. עד פה אנחנו סבבה? סבבה. אוקיי. עכשיו היה ואני מחליט שאני לא רוצה לגור בסחירות. אני עכשיו רוצה לקנות דירה משל עצמי. אז מה בעצם קורה פה? אני צריך להחליף את קורת הגג בסחירות בקורת גג שהיא בעצם לא בסחירות, שהיא בבעלותי. מה יקרה פה? אם עד עכשיו הייתי צריך 1,800,000 בשביל שתהיה לי קורת גג, עכשיו אני צריך סכום גבוה יותר, נכון? כי אנחנו יודעים שלהחזיק דירה בבעלות זה פחות משתלם.
אם עכשיו אני מסתכל פה על תשואה ממוצעת, נגיד של דירות שזה 2.5%, ככה בחישוב גס, דירה שתיתן לי אותו מענה של, באותו שווי נגיד, שנותנת לי קורת גג שהסחירות עליה 6,000 ש"ח, בפועל דירה כזאת היא עולה 3 מיליון, אוקיי? אז זה אומר שעכשיו בשביל לאפשר לי קורת גג ששוות ערך 6,000 ש"ח שכירות, אני צריך בעצם דירה ששווה 3 מיליון. אז מה קורה פה בעצם? אני לוקח פה איזושהי חתיכה של הון שעבדה בצורה יעילה, ודרך 4% של החישוב הזה של טריניטי מאפשרת לי קורת גג. אני עובר עכשיו לאיזושהי רכישה שהיא הרבה פחות יעילה מבחינת ההון שלה, שהיא שווה 3 מיליון, שנותנת לי אותו דבר בדיוק. אני בעצם לוקח את ההון ומוריד את היעילות שלו. אוקיי? עכשיו יש פה שאלה חשובה, עד פה אנחנו בסדר, כן? אנחנו בסדר. אוקיי. עכשיו בעצם מה אני הייתי צריך לעשות בשביל שזה יתאפשר לי, בלי שאני צריך לחזור למעגל העבודה. שמע, זה לא עניין של מה בכך לבוא ולהביא עוד 1,200,000 סדר גודל מהבית. למה? כי בשביל אותו צורך בדיוק אני צריך 1,200,000 יותר. בהתחלה 1,800,000 ועכשיו 3 מיליון בשביל שאני בעצם אוכל לגור באותו בית שיהיה בבעלותי. אז רצה הגורל והיה לנו בצד, שוב לא מדייק פה על הקסקס, עוד 1,000,000 ש"ח שהם בעצם לא היו חלק מהתחשיב הראשוני שלי של הפרישה, אלא הם היו שם בצד בשביל יום מן הימים שנרצה לעשות משהו. אני אומר מראש שלא באמת התכוונו מלכתחילה או נסגרנו על זה שזה ילך עכשיו לקנייה של בית. אבל כשגמלה ההחלטה אמרנו שכן, ניקח את 1,000,000 הזה, ובעצם במקום שהוא ימשיך לעבוד בצורה יעילה בשוק ההון, עכשיו נוריד את היעילות שלו ונקנה בית. אז בעצם לא השתנה שום דבר מבחינת הפרישה, אבל זה היה בגלל שהיה לנו עוד 1,000,000 בצד שמחכה בשביל לעשות איתו משהו שנרצה ביום מן הימים. אוקיי? אז זה ככה יסתדר. לא יכול להגיד שכל זה ידענו מראש, אבל זה ככה יסתדר. עכשיו... זה בסך הכל מאוד הגיוני, אני בטוח שכל השומעים יוכלו להתחבר, גם אני הולך, פתאום מוצא 1,000,000 שקל שמחכה, זה יפה. יפה. אז כל הזמן שואלים גם על שול הביטחון. כן, כל פעם שואלים על שול הביטחון, איזה שול ביטחון יצאת לפרישה. אז אחד משולי הביטחון זה אותם 1,000,000 ש"ח שעמדו בצד, ובעצם אפשרו לנו פתאום איזשהו חלום ככה הזוי שצץ אצלנו. אז מה שעשינו לקחנו הון. אני צוחק כמובן, אבל זה בפועל, בסוף זה הלוקציה חכמה, זה למה תמיד אומרים לא לשים את כל הכסף בהשקעות עתירות סיכון, כי יכול להגיע רגע שאתה תידרש לממש. נכון שאולי לא תכננתם, אבל אינטואיטיבית אתה ידעת שיכול להתרחש משהו כזה, ושמתם חלק מהנכסים באפיק שהוא לא עתיר סיכון. כמובן גם לא עתיר סיכוי בתמורה לזה. עכשיו רק אני פה אוסיף עוד משהו אחרון לשאלה הזאת בשביל לסגור אותה, שבמעבר הזה מהשקעה שיחסית מאוד יעילה שמאפשרת 4% תשואה ככה אפקטיבית מבחינתי בפרישה, להפיק שהוא הרבה פחות יעיל שסדר גודל של 2.5%, נכון? כי זה בערך התשואה של דירה כזאת בבעלות. אז מה שעשינו זה לקחנו משכנתה גדולה. שואלים למה משכנתה, והיו פה שאלות על משכנתה. בעצם לקחנו משכנתה בשביל לאפשר ליותר כסף לעבוד בצורה יותר אינטנסיבית בשוק ההון, וכדי שכן נוכל לסחוט פה יותר תשואה. היינו יכולים לקחת ובעצם להשכיב את כל 3 מיליון האלה as is, כי הם היו בבעלותנו ולקנות הבית, אבל אמרנו לא, ניקח משכנתה בשביל שיהיה איזשהו חלק יחסית משמעותי שממשיך לעבוד בעצם בשוק ההון, ואנחנו נהנים מההפרש הזה בין הריביות, בין מה שמקבלים בשוק ההון למה שמשלמים על המשכנתה, בשביל ככה טיפה לשפר את מצבנו מבחינת האובדן יעילות הזה שדיברתי עליו. זה מאוד משמעותי, זה לא טיפה. אני חושב שדיברנו על זה יחסית לעומק דווקא בפרק הראשון שלנו, על כל אפיקי הרווח בהשקעה בנדלן, והמשכנתה זה חלק הארי באירוע הזה. לגמרי. אז אני חושב ששאלה מעניינת, ובוא נראה מה עוד יש לנו. אז אנחנו נסכם לביט AI, זה שאתה שמח על המהלך הזה, ואתה חושב שהוא היה חיובי. העיקר שאשתי חושבת שהוא היה חיובי, זה בסוף מה שמשנה, כי אם היא חושבת שזה היה חיובי, אז זה חיובי. אין מה להמשיך את הדיון בנושא.
אוקיי, בסדר, אז אנחנו עוברים לבוריס. תודה בוריס שהזדהית בשמך האמיתי, ואתה לא איזשהו joyful pineapple כמו הרבה בוריס חבר'ה. וולודרסקי, אם אמרתי נכון. ולודרסקי. אז זה כיצד אתה מתייחס לצורך להבטיח את עתידם הכלכלי של הילדים, ומה אתה עושה בפועל בנושא הזה, וכיצד הצורך להבטיח את עתידם הכלכלי של הילדים השפיע על ההחלטה לפרוש מוקדם. הוא הפציץ פה בכמה שאלות, אז אני אעבור על כולם. מה גיל הפרישה האידיאלי, לדעתך, אני מניח? ובמידה ויכולת לייצר לכל ילד הכנסה פסיבית עד סוף החיים, האם היית ממליץ להם לפרוש מעכשיו, זאת אומרת בגילי העשרה המוקדמים של הילדים שלך, ולוותר על השלבים של עבודה, חיסכון והשקעה. מעניין. טוב, תראה, זה שאלות שהן לא ספציפיות לדירה, פשוט ככה מה שנקרא התעלק על פוסט של שאלות לדירה, ושאל שאלות שלא קשורות לדירה, אבל שאלות נהדרות, אז אני פה ארוץ רגע עם דעתי האישית, ואתה מוזמן לסתור אותי עם דעתך. לגבי הנושא של להבטיח את עתידם של ילדיי, שוב, אין פה תשובה נכונה, יש כל מיני גישות. אני אישית מבחינתי בגישה של die with zero, כן? לא באמת, אבל אני יותר נוטה למחנה הזה. להבטיח את העתיד של ילדיי זה אף פעם לא היה חלק מהתוכנית, מכל מיני סיבות. א', אני רוצה לחיות בשביל עצמי וליהנות. אני לא חושב שמה שמייצג את המהות שלי בעולם הזה זה להשאיר כמה שיותר כסף אחרי לכתי לילדיי. לא שאני לא אוהב אותם, אני אוהב אותם עד הירח וחזרה, אבל אני מעדיף להעניק להם בצורות אחרות. כמובן שהם יקבלו כסף, לא שלא יקבלו כסף, אבל אני מעדיף להעניק להם באמת כלים. הם יקבלו איזשהו סכום נאה ממני, אבל זה לא יהיה סכום של מיליונים ודירה לכל אחד. הם יקבלו איזשהו סכום נאה וכמה שיותר כלים. זה מבחינתי לגבי זה. החלטתי לא לוותר בעצם על הפרישה ועל החלום שלי לצאת לחופש כלכלי מוקדם, באמצעות זה שהמחיר של זה יהיה שהילדים שלי נשארים עם הרבה יותר אחרי לכתי. כי אני לא מכיר בן אדם אתה אומר שהצורך להבטיח את עתידם הכלכלי לא ממש משפיע על ההחלטות שלך כרגע, זאת אומרת, אז זה נגזרת של. נכון, זה ממש לא היה משהו מהותי. עכשיו תראה, החיים עוד ארוכים וגמישים, וזה שפרשתי זה לא אומר שלא נוחתים כמה שקלים לכיסי עדיין, ושוב, זה אפשר להתפזר עם השאלה הזאת עד אינסוף, אבל בבסיס ההחלטה זה היה בעצם לא לשנות את מועד הפרישה כדי להביא להם יותר. אוקיי, אז כמה הצורך להבטיח את עתידם בעצם אמרתי, זה לא השפיע. עכשיו לגבי גיל הפרישה האידיאלי. מה גיל הפרישה האידיאלי? תראה, אני פה שיתפתי את הקוראים לגבי המצב של אבא שלי, וזה סיפור די כואב, ולדעתי זה סיפור שקורה לא מעט. בן אדם בן 73, הוא לא יצא לפנסיה בגיל 67, יצא בגיל 70. הוא אמר, אני רוצה עוד קצת כסף, שיהיה לי עוד קצת ליהנות מיותר טיולים, מיותר פינוקים, יותר זה. כל הבעיות בריאות נחתו עליו בגיל 71, ומאז הוא נהנה בעיקר בבתי חולים. לצערי, כן, זה כואב לי, ואני חי את זה יום יום, ואנחנו כל יום נאחזים בתקווה שאפשר כן להחזיר אותו על הרגליים ולשלוח אותו לכמה שיותר טיולים. מה לעשות? הגיל עושה את שלו ולא תמיד הדברים כמו שרוצים. אז אני בגישה של לפרוש כמה שיותר מוקדם. מבחינתי, בנקודה המוקדמת ביותר שמתאפשרת לבן אדם. אוקיי? היה איזשהו משפט שמאוד ככה הניע אותי, של תומאס ג'פרסון, שאני מעדיף חופש מסוכן מאשר עבדות שהיא נוחה, אוקיי? אז אני לפי המשפט הזה פרשתי, שאני בחופש אולי טיפה יותר גבולי, טיפה יותר מסוכן, אבל זה חופש. זה בראייתי. אז הגיל מבחינתי כמה שיותר מוקדם, אני לא אנקוף פה במספר, בסדר? אבל לדעתי הכי מוקדם שאפשר מהסיבות שאמרתי. אני יצאתי בגיל 39, שוב, לא יודע אם זה אומר משהו לבוריס, הוא נראה לי לפי התמונה מעט מבוגר ממני, אבל זה ככה לדעתי. את השאלה הרביעית אני לא בדיוק הבנתי. מה פה נשאל? בעיקרון הוא אומר אם אתה יכולת להשאיר מספיק מיליונים כבר בשלב הזה לילדים, ולמעשה לפתור אותם מהצורך לעבור את שלב הגידול, קריירה והלימודים והאוניברסיטה, ולהקפיץ אותם ישר לפרישה מוקדמת, כאילו זאת אומרת למעשה לבטל את הצורך שלהם ולייצר הכנסה for life. אני חושב שאני לא מספיק שונא אותם בשביל לעשות להם כזה דבר, לדעתי. אני גם חושב.
צריך ממש ממש לשנוא את הילדים שלך בשביל לחסוך מהם את ההנאה ואת הסיפוק בלהתקדם לבד ולהגשים את עצמם ולהילחם על דברים ולהשיג כל דבר וליהנות, כי בסוף ממה אנחנו נהנים? מהדרך, נכון? מתי אנחנו מפסיקים ליהנות? שמגיעים לתוצאה. כי תמיד שמגיעים, אוקיי, יש לך יעד להגיע ללא יודע, 1,000,000 שקל, כשהגעת אליו אתה אומר וואו איזה כיף, יש לי 1,000,000 שקל? לא, עכשיו 10 נכון? מיליון שקל. עכשיו אתה רוצה 10 מיליון, 20 מיליון, נכון? אתה כל הזמן רוצה את הדבר הבא. אני חושב שאם אנחנו לא נחנך את הילדים שלנו כל הזמן להיות שאפתנים וכל הזמן לפרוץ את הגבולות של עצמם, הם פשוט יהיו פסיביים, אנמיים, ויגדלו אצלנו באיזשהו חדר ולא יעשו שום דבר ויהיו עם האוזניות והאייפד. זה לדעתי. אני מאוד מסכים. אני רק רוצה, אתה פתחת את התשובה לשאלה עם ההפניה to die with zero, אז למי שלא מכיר יש סופר בשם ביל פרקינס שכתב ספר שנקרא to die with zero, ולמעשה שם הוא גולל בדיוק אג'נדה דומה למה שזיק תיאר עכשיו, של איך אתם צריכים לחיות את חייכם עד תומם, ושהילדים שלכם יבנו לעצמם את העתיד הכלכלי שלהם. אני שותף לגישה באופן כללי. אני כן חושב שגם אתה וגם אני בסופו של דבר יוצאים מנקודת הנחה שלא יישאר אפס. זאת אומרת, אני לא קם בבוקר וחושב איך יישאר הסכום, אני ממש לא מוטרד מזה, אבל אני גם יודע שאני עושה מספיק מאמצים כדי שאפס זה לא יהיה. כי אני כן מאמין בבניית מה שנקרא generational wealth, אבל חד וחלק הילדים לא צריכים להיות trust fund babies כאלה הכל העתיד שלהם סגור ברמה הכלכלית, זה בכלל לא התוכנית. בדיוק, נגעת בזה נהדר. אני עוד לא זקן מספיק. נגעת בזה נהדר, ואני שמח שאמרת את זה, כי אני כאילו לא דייקתי את זה, אבל זה בדיוק זה, כאילו, אנשים נוטים לתכנן יותר מדי, אני אתכנן שישאר לילד שלי 1,000,000. עכשיו אני אומר, אם עכשיו אתה לא תתמסר לזה, ועכשיו תעשה דברים אחרים, לא יודע, תפרוש בגיל 40, עדיין כנראה שיהיה לו הרבה כסף, אוקיי? יהיה לו מכל מיני סיבות, כי החיים פשוט קורים, ואם מתנהלים נכון, בסוף כן יישאר. אבל אם עכשיו מקדישים את החיים אך ורק לזה שיהיה הרבה כסף לילדים, אז דבר אחד קורה בוודאות, מפספסים את החיים של עצמכם, אוקיי? זה כאילו הכי טוב שאני יכול לנסח את זה. אז דבר ראשון, תחיו, ואני בטוח שאם גם תחיו בצורה מחושבת, יישאר להם די ויותר, בלי שזה המטרה העיקרית. אמת. אוקיי, בוריס, תודה רבה. תודה בוריס. יאללה, עוברים לבן דיין. בן דיין שואל שאלה שאני חושב שנשאלה כבר מאות פעמים, אחרי שאתה סיפרת שעשית את זה, אז הוא שואל על גיוס הכסף דרך ההלוואה במרג'ין באינטראקטיב ברוקרס. אז אני חושב שאולי אתה רוצה לתת איזה נגיונת, ואנחנו נרחיב על זה בפרק יהודי. אוקיי, ממש נגיעה. הוא שואל האם אנחנו נעשה מדריך מפורט על גיוס של כסף דרך הלוואת מרג'ין באינטראקטיב, ממש בשני משפטים. אתה יודע מה, בוא תגיד את זה אתה מכיר את זה ממש טוב, חבל שאני סתם אגיד משהו שאתה ממש תותח. אין בעיה. אוקיי, אז בעיקרון אחד היתרונות הכי גדולים של אינטראקטיב ולמה אני באופן אישי דוחף אנשים לשם, זה שאפשר להיכנס לשם במרכאות למינוס. על ידי פשוט קנייה ביותר כסף מה שיש בחשבון. עכשיו זה חרב פיפיות מאוד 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 קיצונית, וכל מי ששומע את המשפט הזה ואומר, איזה יופי, תיזהרו לכם, מאוד מאוד תיזהרו. בפעם הראשונה שעשיתי את זה, אני לא הבנתי מה אני עושה, וכמובן שהונזלתי 10 דקות לאחר מכן. אבל העיקרון הוא שניתן להיכנס למינוס עד רמה מסוימת מאחוז הביטחונות. אם יש לי $100,000 במניות, אני יכול להיות במינוס באיזשהו סכום. והטריק טנטוש זה שניתן את המינוס הזה להמיר לשקלים, ואת השקלים האלה למשוך לעובר ושב חזרה בארץ, וזה כסף חי לכל דבר ועניין. זאת אומרת שאם יש לכם תיק מספיק גדול באינטראקטיב, אתם יכולים להיכנס למינוס דולרי, להמיר את המינוס הדולרי הזה לשקלים, את השקלים האלה למשוך לחשבון הפרטי שלכם, ולהשתמש בזה. יש לזה יתרונות רבים, יש לזה סיכונים רבים, אני חושב שאנחנו לא נעשה הרחבה כרגע, כי זה באמת נושא מאוד מעניין, ושאני יכול לדבר עליו גם עוד חצי שעה, אבל זה in a nutshell. נכון, ממש במשפט אחד, יש לכם עוד דרך להשיג איזשהו מינוף, כי עד עכשיו באמת הייתה ירייה צרה, שרק גמל להשקעה, פוליסת חיסכון,
יודעים לתת איזשהו מינוף ולמקסם בעצם את הכסף יותר, אבל יש את החסרונות שזה מכשירים מאוד יקרים. אז אם רוצים פה איזשהו שביל זהב כזה של מצד אחד השקעה שיעילה, מצד שני כן מינוף שהוא זול, שאפשר אחרי זה להשתמש בו לכל מיני דברים כמו נגיד קניית בית, אז יש עוד איזשהו מקור שכדאי להכיר, ובאמת אנחנו מבטיחים שנרחיב על זה בכל מיני פורומים, ואחד מהם יהיה לבטח פרק איתך. לחלוטין. אוקיי, תודה בן. ענבל סוכניק. היא רוצה לשמוע על אסטרטגיית המימון של רכישת הדירה, באחוזים, כרית ביטחון, פדיון השקעות, הלוואות, מה אחוז ההון עצמי שהבאתם, כמה מרכיבים היו לו, ומה היו השיקולים לזה שהבאתם אותו ולא פחות ולא יותר, ואיך החלטת איזה החזר חודשי אתה יכול לשאת, ופריסת התשלומים, מקורות מימון, והמלצה למי שיודע שצפוי לרכוש דירה בחודשים הקרובים ויודע שחלק ממנו מומן מתיק ההשקעות, איך תמליץ להתנהל בנושא. טוב, אני מקווה שאני אענה על השאלה הזאת כמו שהיא מצפה שאני אענה, אני מקווה שאני מבין את השאלה עד הסוף. אוקיי, לגבי אסטרטגיית המימון, נגעתי לפני זה שהיינו יכולים טכנית לקנות את זה במזומן, ואני יודע שרבים במדינה יחשבו, כן, דבר נהדר, דירה בלי משכנתה, כאילו חלום רטוב, נכון? למה צריך להשתעבד, ולמה צריך, אתה יודע, להסתכן, ולמה שהדירה תהיה שייכת לבנק. זה לא רק המדינה, יש מי שמכיר את דייב רמזי, אחד הגורים הפיננסיים הגדולים בארצות הברית כבר 40 שנה. זה הפריץ' המרכזי שלו, זה כאילו קודם כל תיפטרו מהחובות, ומן הסתם אל תיכנסו לחובות. מי שיודע לקנות דירה במזומן, שיקנה במזומן. אז אני שייך לזרם אחר, ואני חושב שגם אתה, שאנחנו מאוד מאמינים במינוף, אבל אם הוא נעשה בצורה מושכלת. יש אנשים שמתמנפים ברמה קיצונית, בעצם ממנפים כל איבר בגוף שלהם, ובסוף הם גם אפשר לקרוס. אם לוקחים אחוזים גבוהים מדי ומשהו לא הולך לפי התוכנית, אפשר באמת ליפול. אני כן מאמין גדול בשימוש בהלוואות, אם זה נעשה בצורה מספיק מושכלת ומספיק לאורך זמן, והכסף שבעצם נשאר אצלי הוא עובד בצורה מספיק חכמה ואחראית. אז ענבל, מה שאני החלטתי לעשות זה לא למנף בצורה קיצונית את הדירה, אפשר היה גם לקחת אולי יותר קרוב ל-60 או 70%. אמרנו שניקח איזשהו אחוז של 45% מהדירה, אנחנו ניקח כמשכנתה, אוקיי? זה אומר ש55% הון עצמי, כמובן שיש את כל העלויות הנלוות, אבל אם ככה באופן גס, 1,900,000 יצא מהכיס שלנו, ועוד כ1,500,000 של משכנתה, זה מה שהחלטנו לקחת. עכשיו, אחת הסיבות לזה, זה משהו שלמדתי דרך היועץ משכנתה, לדעתי אחרי זה יש שאלה, כן יועץ, לא יועץ. הוא אמר לי שהריבית שהבנק נותן היא גם פונקציה של אחוז המימון, הוא אמר שהריבית הכי טובה זה 45%, בהתחלה רציתי 50% או 48, לא זוכר מה, הוא אמר לי אם אתה קצת מתחת ל-45% אתה מקבל ריבית יותר טובה, אז זה משהו טיפ ככה אליכם, וזה איזשהו שיקול בעצם באחוז המינוף. יש לדעתי עוד איזה מדרגה באמצע, וכשחוצים מדרגה יכול להיות באמת ריבית אחת למי שנמצא ב-44.9 וריבית אחרת לגמרי יותר גבוהה למי שנמצא ב-45.1. שימו לב, לפעמים זה על הדקויות האלה יכול להיות הבדל עצום. אוקיי. אז בעצם ההון העצמי הזה, היא שואלת מאיפה הוא הגיע, אז כן, הוא הגיע מפדיון של השקעה, של תיקי השקעות. אם זה עכשיו איזשהו תיק שהזכרתי לפני זה, שזה התיק שבאמת היה לטובת איזושהי מטרה, הוא הושקע בצורה יחסית סולידית, לא סופר מנייתית, הוא היה כ-50% מניות, והשאר היה אג"ח, זהב ועוד כל מיני דברים שקצת ככה ממתנים אותו. יש פה איזשהו אלמנט של המינוף הזה מאינטראקטיב שהזכרתי לפני, זה הוא יחסית קטן פה במקרה שלנו. איזה גובה החזר חודשי ואיך קבעתי אותו, זה 8,000 ש"ח, זה בעצם יותר מהסחירות שאנחנו משלמים, כרגע משלמים 6,000, החלטנו להעלות את זה ולהעלות לכיוון של ה-8,000, הסיבה היא, שוב, א', אנחנו יכולים לעמוד בהחזר הזה, וב', רצינו משכנתה שהיא יותר גדולה, בשביל שיותר כסף ימשיך לעבוד בשוק ההון. אני מקווה שאתם איתי, אבל זה בעצם היה השיקול פה.
החלק האחרון של השאלה שלה זה מי שיודע שהוא הולך לקנות דירה, מה הולך לעשות עם זה. אם אני מבין נכון, השאלה באיזה רמת סיכון להחזיק את הכסף. אז אותו מיליון היה לא מעט זמן במשהו לא מאוד סולידי, אבל גם לא מאוד מסוכן, משהו כזה ביניים. אבל כשיצאנו ממש חזק לדרך לפני חצי שנה לחיפושים, אז לקחנו את הסכום הזה, את כל הסכום שידענו שאנחנו צריכים כהון התחלתי, והעברנו אותו לאיזשהו מכשיר דל סיכון שבטח אתם מכירים, שנקרא קרן כספית, שהוא ימשיך לתת לנו איזושהי ריבית של 4% שנתית שהיא יחסית יציבה וגם לא רעה, אבל מצד שני אנחנו גם לא מסכנים פה איזשהו כסף ולא נהיה במצב שאנחנו צריכים מחר להעביר כסף למוכר ופתאום השוק נפל, אוקיי? אז מי שיודע שיוצא למהלך כזה לגמרי לא להיות 100% מניות, עדיין לשמור על איזשהו סיכון, אבל סיכון קטן לדעתי. זהו. הגיוני. אני לא חושב שזה, אתה לאיזה מסלולים פרסתם כאילו לכמה שנים? אני פה אחדד שעדיין לא לקחנו בפועל את המשכנתא, זה ממש השלב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אוקיי? הפריסה היא תהיה יחסית להרבה שנים, בין 25 ל-30 שנה, זה כרגע הכיוון, בשביל שההחזר החודשי יהיה משהו סביר, כמו שאמרתי, של 8,000 ש"ח. לגבי המסלולים, אני לדעתי ממש אפשר יהיה לעשות פרק נהדר על משכנתא, בייחוד אחרי שיהיה קצת יותר תובנות, שאני אלמד מהתהליך הזה, ונדבר על זה בהרחבה. נעשה את זה. לא, סתם סקרן אותי לכמה זמן משכתם על זה. מהמם. אוקיי, טוב, ענבל, תודה רבה. אנחנו נעבור לאלכס, ששאל שאלה מאוד ארוכה. כמה? למה? איך משפיע על הפרישה? ועוד שאלה, משכנתא. אלכס לא להבדיל מביט AI בהתחלה, לא חזק במילים. לא, הוא היה ממוקד, אבל ממוקד מדי. כמה, למה, איך משפיע על פרישה? אני מניח שהוא שואל כמה עולה הדירה, למה זה, מה קרה לך, נפלת על הראש, איך משפיע על הפרישה, נראה לי שבסך הכל כבר כיסינו, ועוד שאלה, משכנתא גם נראה לי כיסינו. אני חושב, אלכס יקירי, באמת שאלה מאוד תמציתית, אני לא יודע אם זה יזכור למשחק איפה, כמה ולמה הרוסי, כאילו זה משהו מפורסם יחסית. שטוג, תהיה כגדה. כן, בדיוק. אז אני חושב שנגעתי בכל זה, אבל שוב, בשביל ההקדשה האישית אליך, אלכס גו, כמה, סביב ה3,400,000, למה? כי האישה רצתה וגם אני בסוף מאוד רציתי, כי לא יודע, נהייתי מפונק והתחלקתי על השכל והחלטתי שכסף כבר לא צריך לעבוד בצורה יעילה בגיל 41. איך משפיע על הפרישה? אז טוב, אני חושב שנגעתי בזה לא מעט, אבל בוא נגיד ככה, זה לא מחזיר אותי למעגל העבודה, אבל זה עכשיו הופך את הפרישה לקצת יותר מסוכנת, נקרא לזה ככה, נכון? כי אם הכסף עובד בצורה פחות יעילה, אז שול הביטחון שלי קטן, ואולי לא יודע, איזושהי מהמורה בשוק מאוד מאוד גדולה תחזיר אותי לשוק העבודה, נקרא לזה ככה. אז התיק לא יחזיק עד גיל 60, אז הוא יחזיק עד גיל 57, ו3 שנים תצטרך להיות יצירתי. בסדר. ועוד שאלה, משכנתא סימן שאלה, כן, כאילו, אמרתי, כן, לוקח משכנתא כמו מניאק, מכל הסיבות שציינתי לפני זה. סגור, יופי אלכס. טוב, חבר 448 הוא כוכב, יש לו פה כמה וכמה שאלות. מחשבות לעתיד הרחוק, מה תעשו עם הדירה כשהילדים יגדלו ויעזבו את הקן? תמשיכו לגור בדירה גדולה רק אתה והיפה בנשים, או שיש מחשבות איך לאפטם כלכלית את הפרישה לעת זקנה? וואו, זה ממש חשיבה למרחקים ארוכים. ממש, ואם יש משהו שמאפיין אותי זה לא לחשוב רחוק מדי, אני לא יודע אם זה טוב או לא, אני כאילו תמיד מתעסק בכאן ועכשיו, בדרך כלל מסתכל טיפה קדימה, כי פשוט אני יודע שאי אפשר לתכנן יותר מדי. אני בשבוע האחרון מתכנן תמיד את מחרתיים, והמחר קורה שפתאום צריך ללכת לאבא שלי לבית חולים כמשהו, כן? כאילו אי אפשר לדעת מה יהיה. אז טוב, זה דירה של 5 חדרים, כמו שציינתי, והאמת שאם רגע להסתכל על הדיירים הקודמים שלה, אפשר לקבל איזושהי פרספקטיבה. מדובר באנשים בני 65,
שהם גרו בה מעל 10 שנים, והם גרו שם עם שני הילדים שלהם, ובאיזשהו שלב, ככה זה טבעם של ילדים, ואני מאחל לילדים שלכם שגם יהיו כאלה, שהם יצאו מהבית, שהם לא יתעלו עליכם כל החיים, אוקיי? אז ברגע שילדים יצאו, נהדרת כמה שהדירה הזאת לא הייתה, הם החליטו שזה too much בשבילם, דירה גדולה מדי, שקטה מדי, ריקה מדי, הם לא צריכים 5 חדרים בשביל זוג, והם עכשיו עוברים לאיזשהו בית אחר, איזושהי וילה, אני לא יודע מה, אמרו יאללה צריכים לגוון, אז אני מניח ששוב הדירה הזאת היא מאוד מתאימה לצרכים שלנו עכשיו, וככה אני ממליץ לכם, תמיד לקנות דירה נכון למידת נעליים שלכם היום, אוקיי? לא לחשוב על מה יהיה בעוד 10 שנים, זה הכי כלכלי תמיד. אני לא יודע, אני חושב שאלוהים גדול, נגיע לגשר שילדים יצאו מהבית בעוד לא יודע כמה זמן, אני גם חושב שהסיכוי הוא קטן שנצטרך 5 חדרים, אבל כרגע לא מתעסק עם זה בכלל. אני בכלל לא חושב שזה עניין כלכלי, כמו שאם הכל היה כלכלי בכלל לא היינו קונים בית, אוקיי? אבל זה בכלל יהיה עניין של למצוא דירה שמתאימה לצורך, אני חושב, שלנו באותו שלב בחיים. ממש מסכים, והכי מצחיק זה שאני פוגש אנשים שהולכים לסחירות דווקא, בקנייה של דירה עוד אפשר מה שנקרא להסתכל קצת יותר ארוך, אבל הולכים שוכרים דירת 5 חדרים לקראת גידול המשפחה. עכשיו, בואו חבר'ה, אתם לא מגדלים אותה כל כך מהר, אז תמיד תמצאו את המענה לצורך המיידי שלכם. אפשר לעבור דירה פעם בשנתיים, זה לא רוצח אף אחד. וכלכלית זה מאוד חכם לקנות בדיוק מה שאתם צריכים ולזכור מה שאתם צריכים, ולא מה שאולי תצטרכו עוד 5 שנים. לגמרי, ואני חושב שזה הכי נכון והכי כלכלי, בייחוד שאנשים בוכים על יוקר המחיה, אז אם עכשיו אתם זוג, אל תקנו עכשיו את ה5 חדרים. תקנו את 4 חדרים, 3 חדרים, לא בושה גם להיות ב3 חדרים, בואו, כאילו לדעתי, שוב דעתי האישית. לא בושה. למרות שזו מילה גסה בחוגים מסוימים. טוב, חבר 448 ממשיך, תשתף בבקשה פרטי המשכנתה, איזה מסלולים, איזה ריביות, כמה שנים, איזה סכומים, אנחנו נגיע לזה כשזה יהיה כבר סופי. כן, כן. מה עמדתך בבחירה בין סילוק מוקדם של משכנתה לעומת השקעות בשוק ההון? לא יודע, לראיה, כרגע החלטת שאתה לוקח משכנתה? בדיוק, אז זה בדיוק זה, כי אנשים אומרים, אוקיי, יש לי עכשיו איזשהו סכום, מה לעשות איתו? האם עכשיו איתו לפרוע משכנתה או שעכשיו אותו להשקיע? זה בדיוק אותו דבר, אוקיי? אז אני כאילו עשיתי את המשלים של זה, שפשוט לקחתי משכנתה כדי להמשיך להשקיע יותר בשוק ההון. אז אני חושב שמי שיש לו יחסית ידע בשוק ההון, ושוב, מה זה ידע? אנחנו כל הזמן דוחפים לזה בקבוצה ופה איתך, שזה לא מדע טילים, אוקיי? לפעמים הכיס keep it stupid simple זה מספיק טוב, אוקיי? לרוב האנשים. אז מי שיודע להשקיע בצורה מספיק טובה ואחראית לאורך זמן, לדעתי, ויש לו אופציה לקחת מינוף שהוא זול, אז אני לגמרי בעד להשקיע כמה שיותר בשוק ההון ולקחת מינוף. מסכים. אוקיי, נעבור לליהי גודל. אני מקווה שאני הוגה את זה נכון. גודל, לדעתי גודל, משהו צרפתי, גודל. ההשפעה של רכישת דירה על החופש הכלכלי היא שמעניינת אותי, מזל טוב ותודה. קודם כל נחמד שהיא בירכה אותך, למה כולם סתם זורקים שאלות, סתם נחמד, מילה טובה, כל הכבוד. כן, הרבה אינטליגנציה רגשית. אז לי, כן, דיברנו על זה, מה זה משפיע על חופש כלכלי? עשינו ככה שהיא לא תשפיע. אוקיי, אולי אני אגע עכשיו מהנקודה הזאת. זה היה אילוץ, אוקיי? אילוץ בתוכנית גם שלי, אבל בייחוד של אשתי, אוקיי? שהיא אמרה, אני אוהבת שאתה בחופש כלכלי, כי אתה קופץ לכל משימה, לכל תור, לכל דבר שצריך עם הילדים, לכל סידור, זה מאוד מאוד נוח לי. תהיה בבקשה בפרישה מוקדמת בחופש כלכלי, ואם אתה קונה בית, תוודא שאתה לא חוזר לעבוד, כדי שאני אוכל להמשיך לעבוד בשקט, בנחת, בלי שמקפיצים אותי כשהילד עושה אפצ'י או בשלשל לו עלינו. כשאתה מתאר את זה בצורה כזאת, פתאום לחלק מהאנשים חופש כלכלי שמע משמעותי פחות אטרקטיבי. אתה עובד קשה, משקיע, עושה מהלכים, לוקח סיכון, בסוף נהיה עקר בית גאה. אני מקווה שעניתי לשאלה שלך לי. זה לא השפיע, וזה היה בעצם חלק מהתוכנית שזה לא השפיע. שוב, זה הגדיל את הסיכון אולי, כי בסוף השקלים עובדים פחות יעיל, אבל זה החיים. אנחנו לא פה בשביל השקלים. ירין מנדל,
אולי הכי מעניין אותי דרכי גיוס הון, בסוף זה החלק הקשה, יש לו מחיר בדמות ריבית, אבל אם אתה עובד במקום מסודר, זה סיכון שהגיוני לקחת לפעמים. אני מניח שהוא רומז לזה שאתה לא עובד במקום מסודר, כן, ולכן כן. זה לא סיכון שהגיוני לקחת לפעמים. אז איזה הלוואות וגיוסי הון אפשר לעשות, כולל לקיחת הלוואה, בכפוף למשכון תיק בשוק ההון, דירה וכו' וכו' וכו'. טוב, מקורות דיברנו, אין פה בסוף יותר מדי משחקים, צריך למשכן איזשהו בשוק נכס, דיברנו על משכון של בעצם אותו תיק בשוק ההון באינטראקטיב ברוקרס, אבל שוב, יש פה לאנשים גם פוליסות חיסכון, לא עלינו, גם להשקעה, קנות השתלמות, פשוט אתה לוקח איזשהו נכס. לא עלינו, שימו לב לדגש, לא עלינו, כן. לוקח איזשהו נכס וכנגדו מקבל הלוואה בריבית בדרך כלל נמוכה, כי יש לך איזשהו נכס טוב שבעצם נמצא שם מאחורי הקלעים. זה דרך אחת, ודרך שנייה אתה ממשכן בעצם את הבית עצמו ומקבל את המשכנתא. זה הדרכי גיוס הון, וכמובן יש את ההון העצמי. עכשיו במקרה שלי היה לי את ההון העצמי שלי מכל מיני תיקים שצברתי, ויש פה איזושהי הנחה של ירין שאני דווקא לא מסכים איתה, שכאילו הסיכון הוא יותר גדול למישהו שלא נמצא בפרישה ביחס למישהו שנמצא בפרישה, בין מי שעובד למי שלא עובד. עכשיו אני אומר, אוקיי, זה הכל עניין של כמה שומנים, לא פיזיים, אבל שומנים של הון יש לך, אוקיי? מי שיש לו כמוני הון שמאפשר לו בעצם לקנות במזומן את הדירה, והוא בוחר מבחירה בעצם לקחת משכנתא בשביל לייעל את ההשקעה. אני חושב שרק מהתיאור הזה זה ברור שלא היה פה איזשהו סיכון קיצוני שעכשיו יטלטל אותנו. תמיד אני יכול להגיד, אוקיי, בסוף אני משלם את זה מזומן, את הסיפור הזה. אז אני דווקא לא מסכים, הכל זה עניין של מה השווי הנקי שלך. בסדר, זה מה הפרספקטיבה שלו. לא, אני אומר מה הפרספקטיבה שלי. כן. באמת. אוקיי, עוברים לדקל, אני אנחש שזה לופי. מה מסלול המשכנתא שלקחתם, הסבר להיגיון, אז אנחנו גם דקל, גם אתה תקבל מענה אחרי כן, זה כרגע אנחנו לא נענה. כן, שיקרה. דרור. יפה, אהבתי. אשמח לשמוע על בדק בית, כמה עולה, באיזה שלב הכנסת את זה וכו' וכו'. נראה לי כיסית את זה יחסית בהרחבה בפרק הקודם. יחסית, אני רק אגע פה לעיתוי שלקחת את זה באיזה שלב, כמה עולה, זה סדר גודל של 1,500 שקלים, שמעתי טיפה יותר, טיפה פחות, אבל זה הממוצע, 1,500 ש"ח. עכשיו, באיזה שלב הכנסת את זה? פה אני התייעצתי בעצם עם העורך דין. בדק בית הוא קריטי, וזה נגענו בזה, מאוד מאוד חשוב, לא לקנות דירה בלי בדק בית. מצד שני, אם רואים 10 דירות, אז אנחנו לא עכשיו נוציא 10 כפול 1,500, 15,000 על בדקי בית, נכון? אנחנו רוצים להוציא בדק בית כשזה כבר יחסית בשל. אני חושב שאלה כמה בשל, התייעצתי עם העורך דין, והוא אמר שיש איזה עיתוי כזה, שבעצם אנחנו כבר עוברים לשלב הטיוטות. שלב הטיוטות זה שלב יחסית מתקדם, זה אומר שכבר יש הסכמה ונכונות למכור בעצם את הדירה, ושאני אקנה, שהמוכר למכור, אוקיי? לעשות עסקה, אבל כמובן שכל את זה בשלב הטיוטות זה עדיין לא סופי, נכון? זה לא סופי, זה עדיין לא נחתם, יש עסקאות שנופלות בשלב הטיוטות. אז מה, בדיוק בנקודה הזאת תעשה את הבדק בית, שיש הסכמה על הטיוטה, כולל שהמוכר מאשר בעצם במייל שהטיוטה מקובלת עליו, שאתה אומר שמקובל עליך, ואז תעשה את הבדק בית, ואז בעצם מה אתה מרוויח פה? מצד אחד אתה לא עכשיו זרקת כסף על בדק בית, על סתם דירה שיכול להיות תתנו אותה למישהו אחר, כבר יש פה איזושהי נכונות, כן? יש פה עכשיו איזושהי נכונות למכור אותה. מצד שני זה לא שכבר חתמת ועכשיו אתה עושה בדק בית ואחרי החתימה פתאום מגלה שיש שם איזה פיצוץ בצנרת ואז פתאום אתה רוצה לחזור בך. אז בחלון זמן הזה עושים את הבדק בית, ואם הבדק בית נופל, יש פתאום איזה משהו, אז ייחשב בעצם בתום לב שאתה הפלת את העסקה, וזה לגיטימי לגמרי. אתה לא השלמת את הבדיקות שלך, ועל כן אתה הפלת את העסקה, כאילו גילית משהו קריטי, ולגיטימי לגמרי שתפיל את העסקה, ואין שום דרך לבוא אליך בטענות, כי היה פה איזשהו פגם, או מום בדירה שלא שיקפו לך, והדירה לא מתאימה לך. אוקיי, נשמע לי שזה גם זה נקודה עם מינוף חוזי, כאילו, זאת אומרת, זה נקודה שבה כל הצדדים כבר עם רגל אחת בפנים, ואם יש עכשיו תקלות, אז גם המוכר אמור להיות יותר גמיש במידת הצורך להנחות.
לגמרי, לגמרי, זה בדיוק, זה גם כן, נכון, חלק מזה שאם מוצאים עכשיו איזושהי בעיה אפשר למנף את זה, להגיד אני חשבתי שאני משלם עכשיו על דירה במצב X, בפועל היא במצב Y, אני רוצה עכשיו הנחה, גם כי משהו לא גילי, שהוא צריך להיות עדין, כי אם עכשיו אומרים למוכר ששיקרת לי זה יכול בכלל לפוצץ, אוקיי? אבל להגיד לא, לא, משהו, ברור, ברור. משהו שלא שמנו לב, משהו שלא ידענו ועכשיו מידע חדש, אנחנו צריכים עכשיו לתמחר את זה, לא רק שזה לגיטימי, זה חובה, אוקיי? וזה ברור לגמרי לדעתי. בסדר. אז עכשיו תהיה רעידת אדמה. חיה שורוב שואלת, האם קניית הדירה מחזירה אותך מעגל עבודה? כן. זה סוף סוף קורה. סוף זיק סוף אני... חוזר להיות שכיר. לא רק שהוא חוזר להיות שכיר, החזיר אותו להיות קופאי בסופר. אז כן, טוב, בפעם, לא יודע כמה שאני בפרק הזה אני עונה, זה ככל הידוע לי לא, מה יהיה מחר אני לא יודע, הכל זה בסוף תכנון, אוקיי? אני תמיד אומר, עדיף לתכנן מאשר לא לתכנן. האם התכנון הזה הוא הרמטי, האם אין בו סדקים או פרצות או דברים שלא חשבת עליהם, אין תוכנית מושלמת, כי התוכנית המושלמת היא... אתה יודע, מתכננים ואז מתים, אוקיי? זה מה שאני אומר, אם כאילו בסוף לא עושים משהו, אז זה פשוט שום דבר גם לא קורה. אז קיבלתי פה איזשהן החלטות, אמרתי שאוקיי, קונים את הדירה בנקודה הזאת והזאתי, זה ככל הנראה לא יחזיר אותי למעגל העבודה, אבל אלוהים גדול. יאן קורגוזקי. אתה כמה רעדו לך מצנזר או לא מצנזר את השאלה שלו? לא, מה פתאום, מה אנחנו... כמה רעדו לך ביצים כשחתמת על משכנתה כל כך גדולה? אתה מחכה? כאילו שהם יתחילו לרעוד? טוב, אני לא רוצה להיות גיבור גדול, אין רעדו. אני יכול לספר כמה שאני רוצה סיפורים, שיש לי את הכסף, שאני כזה תחון, לא כזה תחון, כן, אבל שכאילו יש לי את כל הגמישות והשומנים וזה והכל, אבל בסוף כשאתה בא לחתום על כזה דבר, רעדות, נו, 1.5 מיליון, זה אירוע, כן, נו, מה להגיד לך, שזה לא מלחיץ טיפה, מלחיץ, אז רעדו, אם זה עכשיו מה שרצית לשמוע, יאן. לא כל יום חותמים על דברים עם כזה 7 ספרות, לא. חבר 721, איך אישרו לך משכנתה בלי הכנסה קבועה? טוב, שאלה טובה. שאלה מצוינת, ואני מה שנקרא לא אערבב את המאזינים, אני אספר את האמת הזיז, אוקיי? זה בסוף דברים עובדתיים, אוקיי? אין פה יותר מדי משחקים. יש את הנושא א' של האחוז המינוף, זה דיברנו משווי הדירה, זה בסדר, ויש פה את הנושא של ההחזר החודשי. ההחזר החודשי, כל פעם זה משתנה, כרגע זה לדעתי צריך להיות כמה, שליש מההכנסה, משהו כזה? כמה בנקים מאשרים עכשיו? אתה לא זוכר. סדר גודל, כן. סדר גודל של שליש. זה אומר שאם אני לוקח משכנתה שההחזר שלה זה 8,000 ש"ח, אני צריך בעצם להכניס פי 3 מזה, 24,000, אוקיי? אז ככה אני אגלה לכם שאני עומד בזה מאוד מאוד גבולי, שהוא מסתכלים גם על משק בית, אוקיי? גם היפה בנשים, אשתי עובדת עדיין, מרוויחה סכום שאני לא אנקוב בו, אבל הוא איפשהו נגיד באזור של האמצע פלוס מינוס של כמה שצריך, של 24, ואני שאני בלוגר ויש לי קבוצת פייסבוק, שוב זה לא סוד גדול שזה מכניס איזושהי הכנסה, אוקיי? זה מכניס לי משהו, לא מיליונים, אבל זה כן מאפשר לי בשקלול הכולל שלי ושל היפה בנשים לקבל את המשכנתה על סמך עמידה באחוז ההחזר הזה, אז כן אישרו לי על סמך זה. עכשיו תשימו לב שאם יש לכם עכשיו 18 מיליון בשוק ההון, בתיק השקעות, זה לא משהו שיותר מדי מרשים את הבנק, שוב, ככל הידוע לי, אוקיי? לא מסתכלים על זה, לפחות לא ככה. מה שכן יכולים להסתכל זה אם יש לכם הכנסה מסחירות למשל, וכמובן הכנסה כשכיר שזה היפה בנשים, ואני בשביל לדווח כחוק על ההכנסות שלי מהבלוג ומהקבוצה אני הקמתי עסק, אוקיי? עסק כשר, תקין, אוקיי? בשביל לדווח בעצם לרשויות המס, ואני מקבל מהרואה חשבון איזשהו אישור שזה שומת מס או מה שהבנקים מבקשים, כל בנק מבקש את זה טיפה אחרת, ועם השומת מס הזאת או האישור של הרואה חשבון הבנק מתרצה בעצם שלי וליפה בנשים ביחד יש את ההכנסה שמספקת אותו. כל הכבוד. זהו, זה מה שיש לי להגיד. אוקיי.
חבר 759, ביטוח חיים למשכנתא מדובר בהוצאה לא מבוטלת לטווח הארוך. יש חברות המציעות מסלול הכולל תשלום של 12, 13, 15 שנים ראשון בפרמיה גבוהה, ולאחר מכן מפסיקים טוב, אני לשלם. מצטער, מראש אומר שלא התכוננתי לשאלה הזאת, עדיין לא לקחתי את המשכנתא, ושוב, אני עושה הרבה אופטימיזציות, אבל האמת, על זה לא חשבתי עדיין בכלל. חבר 759, בכלל לא חשבתי על הסיפור הזה, שברגע שצריך לעשות ביטוח, אני אעשה איזה סקר שוק מהיר, וזה, האמת, אין לי כל כך כוח להתעסק עם זה. אבל... אז אני יכול להתייחס קלות בעיקרון על הטענה שזאת תוצאה לא מבוטלת, לא יודע, הכל יחסי, בסוף אנחנו מדברים על, בגילאים הצעירים זה עשרות שקלים בחודש, ככל שהולכים ומזדקנים זה נהיה אולי מאות שקלים בחודש, בהגזמה, בהנחה וכולם בריאים. לא יודע, קשה לי להתייחס לזה כהוצאה לא מבוטלת, בהתחשב בכל שאר הדברים שהולכים מסביב, זה כן זניח. לגבי חברות המציעות מסלולים הכוללים תשלום ואז מפסיקים, אני חושב שיש שם נקודת תורפה, זה מרגיש לי כמו מסלול פיתוי, כי הם מגלמים את ההוצאה הזאת בסופו של דבר, ואתם מין שבויים בתוך המסלול, זאת אומרת, אתם תרגישו צורך לשרוד במרכאות בתוך המסלול הזה, עד שאתם מגיעים ל-12, 13, 15, ואין לכם יכולת לעשות משא ומתן. כל הביטוחים הם evolving, הם כל הזמן מתפתחים, המחירים כל הזמן משתנים, והיכולת לעבור מחברה לחברה, זה לדעתי מה שבסוף יוריד את העלות. אם אתם מתחייבים לאיזשהו מסלול פיקסט כזה ל-15 שנים, סיכוי מאוד מאוד סביר שזה לא יהיה כלכלי לכם. כשאני אומר מאוד סביר, זאת אומרת שיכול להיות שיש נקודות שבהם זה למישהו כן, אבל מהניתוח שאני עשיתי לדבר הזה, החלטתי שהפעם בשנתיים לבדוק איפה משתלם יותר כלכלי לי מאשר התוכנית הזאת. גם הנחת יסוד זה שהמשכנתא היא לא איתכם לנצח. בזוגות צעירים שקונים דירה, רוב רובם ממחזרים פורעים אותה בפחות מה-30 שנה הראשוניות. זאת אומרת, 12-15 מכסה ברוב המקרים איפשהו בין 60 ל-80% מחיי המשכנתא דה פקטו. לכן, כאילו, כל הקיבעון הזה הוא לדעתי מסלול פיתוי, ולא משהו שהוא חכם. אבל זו דעתי. יאללה, מגניב ממש. תודה, למדתי. חבר 827, בדיקות שעשיתם איך השכנים, אין קריוקי בלילה, מהנדס, האם השתמשתם בתוצאות דוח המבקר כדי להתמקח? אוקיי, טוב, בדיקות, אני מחלק את זה לשניים, היה את אותו בדק בית שאני הזכרתי, שבא מהנדס בדק, שהוא בן אדם רב פעלים וכישורים והסמכות, שיודע לבדוק את הצנרת והחשמל ושיפועים וכל זה, כאילו בדיקה פיזית. ויש את כל הנושא של הבדיקה המשפטית, שזה פשוט עושה העורך דין. לוקחים עורך דין טוב, ויודע לוודא שאין שם עיקולים, שעבודים, חריגות בנייה ויתר חולות שאני לא רוצה לחשוב על זה בכלל, אבל העורך דין זה העבודה שלו והתפקיד שלו. אני מקווה שעניתי על זה. לגבי השכנים, אנחנו בגישה שלנו קנינו בסוף דירה באותה שכונה שאנחנו גרים בה, אוקיי? אנחנו אמרנו שבניגוד לטעויות עבר שאנחנו נקנה במקום חדש, בשכונה חדשה, אמרנו קודם נעבור בסחירות, ואני ממליץ לכם גם לעשות את זה, אם אתם בוחנים שכונה חדשה, תגורו שם בסחירות כמה שנים, ואם ממש תאהבו והכל מתאים לכם, אז יהיה מאוד טבעי לקנות פשוט באותו בניין, באותה שכונה, וזה קורה הרבה, ולדעתי זה תהליך מאוד מאוד נכון, וזה ממש מה שעשינו, קנינו באותה שכונה בדיוק, אולי רחוב ליד, אז אנחנו מכירים את השכנים, סך כל אנשים בווייב שלנו, הרבה משפחות צעירות, בסדר, יש כל מיני טיפה אנשים מבוגרים וזה, אבל בגדול משפחות צעירות זה מה שמאפיין את האזור הזה, ולנו זה מאוד מאוד מתאים. יש פה ערב רב, אוקיי? זה לא איזה עשירון תחתון ולא עשירון עליון, מעמד ביניים כזה קלאסי, כמונו. היה משהו בדוח של המהנדס שהיה נקודה למיקוח במחיר? לא, היה שם איזשהו ליקוי קטן, אבל זה ליקוי שזה לא היה נקודת לחץ, אפשר היה לתקנו בקלות, לטפל בו, וזה פשוט משהו שביקשתי, כי זה לא היה מצב, אם זה היה מצב שפתאום הייתי מנסה לסחוט עוד במחיר, זה היה מייצר הרבה דם רע שם באירוע הזה, אז פשוט התרציתי עם זה שזה טופל, וזה פשוט מיישב את דעתי הטיפול הזה. אוקיי, מהמם. חבר 448 חוזר לעוד סיבוב, האם נעזרת בשירותים של יועץ משכנתאות או שידעת לבנות את התמהיל למשכנתא המושלם? מושלם. מושלם. ומה תמהיל למשכנתא שלקחת, ואם אפשר כמה מילות הסבר למה דווקא זה.
אז אנחנו... אני אגע רק בנושא של כן הליכה ליועץ, כן עדיין אין תמהיל ואין בסוף עדיין משכנתה שנלקחה, אבל כן החלטתי להיעזר ביועץ. שוב, זה לא שאני לא יודע לקחת משכנתה לבד, קניתי בעבר 2 דירות, הלכתי לבד לבנק, אבל הסיבה שרציתי להיעזר הפעם ביועץ זה א', המשכנתה היא הרבה יותר גדולה ולדעתי המרחב הטעויות פה הוא יותר גדול. ב', הריבית עכשיו הרבה יותר גבוהה מהתקופה שאני אז קניתי, שלא יודע, לדעתי כל מטאטי ירה, לא היה צריך להיות גאון גדול בשביל לקבל שם איזה משהו מאוד מאוד נחמד, שזה אולי 3% קלט, איפה הימים ההם, אוקיי? אז אמרתי שאני אקח יועץ שא' יעשה סקר של בעצם כל הבנקים, משהו שלי אין בתקופה הזאת פנאי להתעסק איתו, בייחוד מה שסיפרתי עם אבא שלי לפני זה. ובית שהוא כן אולי עם הניסיון שלו ידע להפתם, עובדה שהטיפ הזה של 45% כנראה יחסוך לנו משהו. להגיד לכם מראש כמה זה יותר טוב ממה שהייתי עושה לבד, אני לא יודע, אני מניח שעם מספיק מוטיבציה הייתי גם מגיע למשהו סביר, אבל הוא עם הניסיון שלו. נגיד עוד איזה טיפ שקיבלתי, אמרתי לו נראה לי עכשיו הריבית היא גבוהה, אני דווקא רוצה עכשיו לקחת הרבה פריים, כי אם עכשיו הריבית תרד אז יהיה לי מאוד מאוד משתלם לאורך זמן, כאילו אם אני מסתכל קדימה. אמר לי תראה, מצד אחד כן, מצד שני תשים לב שהבנק הוא כאילו יותר חכם ממך, אם אתה לוקח המון מאיזשהו מסלול אז הוא כאילו דופק אותך בריביות, כי הוא כאילו לוקח על עצמו יותר סיכון פה גם, והוא בעצם דופק אותך בריביות של מסלולים אחרים. אז יש עדיין איזה מין חתירה כזאת לאופטימל, שוב אני גולש אולי איך לתכנן תמהיל משכנתה, כאילו התובנות מה שנקרא, כן? אבל הוא אומר שיש פה איזשהו כן שכל לאזן בין המסלולים, אוקיי? אז זה עוד משהו שלמדתי מהיועץ, כרגע אני מרוצה, אני מרגיש שהוא נתן לי ערך מוסף. נכון, אתה הבטחת לנו הפנייה ביום מן הימים. בהחלט, בהחלט, בהחלט. אוקיי, חבר 488, שזה אח של 448, האם יש איזו נקודת החלטה כלכלית שעוברים ממנה לרכישה, משהו יותר כמו כלל 4% מבחינת החלפות שכירות משכנתה, ועדיין להיות באותו אחוז משיכה בטוח? זה בחור שהוא אלגוריתמיקאי, והוא מחפש איפה ההסתעפות החוקית בעץ שלו, אוקיי. הוא רוצה כלל, מתי עוברים אז משכירות אני חושב שדווקא נגעתי בזה ממש בהתחלה, שיש את ההון שמאפשר לך לגור בסחירות, ובסוף צריך לחשב את ההון שמאפשר לך אותה רמה של מחיה אבל בדירה משלך, ויש ביניהם הפרש. אוקיי, הפרש ביניהם זה בערך 1.5% תשואה, נקרא לזה ככה, אוקיי? תחשבו, בסדר, מי שממש בקטע של מספרים תחשבו, במקרה שלי זה סדר גודל של 1,200,000 עוד שאני צריך למצוא. אז אם הצלחתי לפרוש עם זה ש4% מאפשר לי לגור בסחירות של 6,000, אז הייתי צריך עוד 1,200,000 להקריץ מאיפשהו בשביל בעצם לעבור לדירה באותה רמה שהיא בבעלות בלי שזה פוגע לי בחופש הכלכלי, אוקיי? אז זאת לא נקודת החלטה כלכלית, זה הרציונל הכלכלי מאחורי ההחלטה לרכוש דירה, אין ויכוח שהיה יותר משתלם להישאר בסחירות. כן, נכון, זה יותר כלכלי, אבל נטו התכנות. אם זה נטו כלכלי, תגורו בסחירות עד יום מותכם. אני לא מכיר אנשים בני 70 שמאוד נהנים מלגור בסחירות, אוקיי? אז כשמגיעה הנקודה של הנוחות, אז נטו מבחינת, זה כבר לא כלכלי, אבל מבחינת ההתכנות אמרתי, תחשבו איזה עוד באפר צריך לחסוך אותו בצד, שבעצם הוא מחוץ לסכום הבסיסי של לגור בסחירות ולקיים את עצמכם, בשביל לעבור לדירה משלכם. אוקיי. חבר 179 מבקש שאתה תוציא רגע את הכדור בדולח, אתה מוציא אותו? מוציא. תוציא את הכדור, אתה תבריק אותו שיהיה זה שנראה טוב. טוב יאללה, תענה על זה בעצמך, אני מתחיל להתעצבן מהשאלה הזאת. מה זה? אני מתחיל להתעצבן, תענה בעצמך. תענה לו. קניתי דירה לפני חודש שעתידה לפינוי בינוי מתחת למחיר שוק, ועכשיו שואל אם זה זמן טוב כרגע לקנות, או שיש בועת נדל"ן, ומחירים לא יעלו. כבר תלוי את מי אתה שואל, את גיל רוזנברג או את הקוף הפיננסי. תמיד טוב. טוב, אם כבר קנית, אז קודם כל הכבוד ומזל טוב, והאם המחירים לא יעלו 10 שנים, לא יודע, או שכן או שלא, זה אחד מהם בטוח יקרה. אף אחד מאיתנו לא יודע. זה נכון גם לגבי מניות וביטקוין וכל שאר ירקות. אז
לא יודע, כל הכבוד על המהלך, ומאחלים לך הצלחה. חבר 393, אם היית יודע שאתה בדרך לקניית מגורים, האם היית משנה את מועד פרישתך המוקדמת? שאלה טובה, אהבתי. וואו, זו שאלה מצוינת, ואני פשוט לא יודע. כי יהיה מאוד לדעתי... יש מצב שהיית, היית סוחט עוד קצת, נקרא לזה, עוד קצת שמנת. זה קצת מתנסה להגיד שלא, אני בטוח שלא, לא הייתי משנה שום דבר, אבל כמו שאמרתי, אני מקבל כל החלטה נכון לאותו ידע שיש לי באותה נקודת זמן, ומה שנראה לי שאני אעשה. מאחר ובאותה נקודת זמן של הפרישה בכלל לא דובר על לקנות דירה, בכלל לא דובר, התקבלה החלטה אחת. אם היינו יודעים שאנחנו מאוד מאוד רוצים לקנות, יכול מאוד להיות שהייתי מושך את זה עוד שנה, שנתיים. יכול להיות. יש מצב. כן, לקחת משכנתה בגודל הזה, כשאתה יודע שאתה לא, כאילו, ללא הכנסה יציבה, זה מאתגר. יותר. תודה שאתה אומר, אני רק רוצה להזכיר עוד משהו. עוד סיבה לקחת יועץ, זה באמת הנושא הזה שאין לי הכנסה יציבה. ללכת לבנק עכשיו ולשכנע אותו שבלי משכורת של שכיר יציבה ועם איזשהו מישמש מוזר כזה שאני מביא מכל מיני מקומות, אז זה לא טריוויאלי. אני מראש דיברתי איתו עד כמה אתה מחובר ומקושר בבנקים, כמה תדע לבוא ובקלות עם השומת מס הזאת, עם האישור פקקטס של הרואה חשבון, לשכנע אותם שאני ראוי למשכן את הבית שלי אצלכם. אז זה עוד סיבה. אני מחזק, גם אני עברתי תהליך דומה, וגם שם נדרש סיוע של לחץ על הבנק. חבר 272, לא הייתה לך דירה שהזכרת בלוד, מכרת אותה? שאלה מצוינת גם כן, אני מכרתי אותה. אוקיי, הנה אני מספר שמכרתי אותה, ולא הייתי מחזיק אותה, אז הייתי נדרש לשלם מס רכישה מפלצתי, של, לא יודע, חישבתי אותו, אני איבדתי 3.4 מיליון. כמה 250,000, זה משהו הזייתי לגמרי, כן, זה לא מהסכומים שככה מוציאים בקלות, אז כן, מכרתי, וזו הייתה אחת הסיבות, בשביל לא לשלם את המס הזה. לגיטימי. חבר 360, באיזו עיר קנית, כמה חדרים, רחובות, 5 חדרים, ויקטוריה. אפשר לשמוע פרטים על הדירה שבחרתם בסוף, כמה חדרים, קומה, שיפוץ נחוץ, התחשבתם בסוף כיווני אוויר. כיווני אוויר. אז יאללה, נתונים טכניים, ויקטוריה. יש כיוון שפונה לצפון דולרים. בדיוק, 5, קומה גבוהה, לא רוצה בדיוק להגיד, כי אתם תיאטרו אותי, אבל מאוד מאוד גבוהה, בחיים לא גרתי בקומה כה גבוהה. שיפוץ נחוץ, בניין בן 10, בדרך כלל אם לא מזניחים אותו בצורה פושעת, לא דרוש שיפוץ ברמה המיידית, תמיד יש מה לשפר ולשדרג, אבל לא רואים צורך קיומי, בייחוד שלא נשאר לנו שקל על התחת, סתם. התחשבתי בכיווני האוויר, כן, אחת הסיבות שבסוף, מה שנקרא, הכרנו מאוד את העסקה, כן, זה היה גם, לא יודע אם זה כיווני האוויר, אני לא יודע, האוויר פחות מטריד אותי, זה הכיוון הכללי של הדירה בעצם, מאוד רצינו שהוא יפנה עוד דרום או צפונה, כי שוב, לי אישית, כל אחד עם הדברים שמציקים לו, מציק כיוון מזרח או מערב, כי השמש מאוד בעיניים או בבוקר או בערב, אוקיי, אז בסדר, זה היה אחד השיקולים, כן, אצלי. לחלוטין. אוקיי, עוברים לשאלות שהן כביכול לא קשורות לדירה. יאללה, מתחלפים, אני מראיין אותך עכשיו. טוב, קדימה. יאללה, תן לנו מחוכמתך. כמה זמן אנחנו פה? כמעט שעה, אבל בסדר, חזקים ישרדו, נראה לי, כן? מנגו, thoughtful מנגו, מנגו מתחשב. לגבי מינוף בהלוואה, מטבע שוויצרי וכו', ככה מתייחס כנראה לנושא של אינטראקטיב ברוקר שדיברנו. למי שיש חשבון בפסגות, הוא משקיע בפוצי, כאילו זה מדד עולמי, מה הוא יכול לעשות? האם הוא יכול לבדות ולהעביר לחשבון אחר במטבע זר? מה נכון? בחשבון בפסגות נגיד יש לי 300,000, האם להעביר לברוקר זר וכו', נשמע לא נכון, הוא כאילו ככה רב עם עצמו קצת, אתה מבין אבל את רוח הדברים. מנגד, אם אני רוצה להתמנף בריבית שלא קיימת בארץ, מה אפשר לעשות? שאלה נוספת, יש סטטיסטיקה שמראה כל שנה נפילה של 8% במדד עולמי, לא כדאי לחכות לנפילה, יאללה, אחלה שאלות, נו. טוב, עד כמה שאני יודע, ואני לא כאילו מאוד פעיל בפסגות, אין יכולת להתמנף בפסגות, לא משנה באיזה מטבע או באיזה תיק, אני אדייק בגלל שאני מעורה,
זה לא לגמרי נכון, אפשר להתמנף, אבל זה מינוף רק לטובת רכישה של ניירות בתוך פסגות. אם מישהו רוצה לקנות עם הכסף הזה דירה, הוא לא יכול להוציא החוצה. וגם הריבית היא... ניתן לפתוח חשבון מרג'ין בפסגות, כאילו? זה כן. אופציה... כן, כן, זה צריך לבקש, ואפשר בהחלט להיכנס שם למינוס, בדיוק באותה שיטה שיש באינטראקטיב, כן, יש לך ביטחונות, ולפי זה מחשבים כמה אתה יכול להיכנס למינוס שם, הריבית היא לא תהיה מאוד אטרקטיבית, אני אומר לכם מראש, וגם אי אפשר להוציא החוצה, אבל מי שרוצה את זה בשביל לסחור במניות, או להגדיל פוזיציה, בסדר, הוא יכול לשקול את זה. אחד היתרונות באינטראקטיב באמת שהריבית היא יחסית נמוכה, אני מניח שבארץ הם מפנקים במשהו דו ספרתי כזה, כדי שזה אני אתן לכם רק כיוון שתבין על מה מדובר. פריים פלוס, הכי מעט ששמעתי פריים פלוס 3, פריים פלוס 2, דברים כאלה. אבל זה מגיע גם עד לפריים פלוס 5. אז כמה זה פריים עכשיו? אתה אולי זוכר, לא יודע. 4.5 לדעתי. כן, אז זה במינימום 6%. זה הסדרי גודל, במינימום. זה המספרים, לכיוון 7 יותר. אוקיי, בחשבון יש לו איזה 300K, להעביר בוקר זר נשמע לא נכון, לא יודע, זה גורר אירוע מס, אבל זה כאילו, יש פה הרבה שיקולים אם כן או לא להעביר, לא רק סוגיית המינוף. מנגד, אם אני רוצה להתמנף בריבית שלא קיימת בארץ, משכנתא 4.5, כי יש לנו גם באזורים האלה, מה אפשר לעשות? אני לא יודע מה זה ריבית שלא קיימת בארץ, אני מתכוון נמוך יותר. נמוך יותר, כן. אני לא מכיר מקומות שבהם אפשר להשיג ריבית ונמוך יותר, רק לכזה אנשי צבא, מערך הביטחון, יש כל מיני ריביות מסובסדות, אבל לא מכיר משהו שהוא נגיש לקהל הכללי. מה אפשר לעשות? כלום. סטטיסטיקות שמראות שכמעט כל שנה יש נפילה של 8% במדד העולמי, לא כדאי לחכות לנפילה הזאת כדי להכניס סכום גדול. כן, בטח, אם אתה יודע מתי זה קורה, תשלח לנו הודעה ואנחנו גם ניכנס. לגמרי. אם הייתה סטטיסטיקה שאומרת שכל שנה ב-12 בפברואר, שזה מחר, כן, תהיה נפילה, אז עכשיו הייתי משגר פקודה, מוכר, אבל... אני הייתי מתמנף, כאילו, כל הסטטיסטיקות הן כמובן בדיעבדים, והכל נכון. פרקטית, אם יש לך איזושהי דרך לחזות את זה, אז אתה תהיה מאוד מאוד עשיר, מאוד מאוד מהר. לצערנו אנחנו לא יודעים, אז אנחנו משקיעים כשיש כסף. לגמרי. אני רק לגבי השאלה הקודמת אוסיף עוד איזושהי כוכבית קטנה, לגבי הוצאה של ניירות ערך מברוקר מקומי לברוקר זר, תיאורטית אפשר לעשות את זה גם בלי אירוע מס, אם מדובר בניירות שהם בעצם דואליים, שהם קיימים גם בארץ וגם בחול, נגיד קרנות סל בשקלים של אינבסקו ושל איישרס, יש דרך בעצם להמיר אותן לגרסה דולרית שנסחרת בבורסה זרה, להעביר, זה תהליך מאוד מאוד קשה, באמת שאלוהים יהיה איתכם למצוא את הפקיד שידע לעשות את זה, אוקיי? תהליך מאוד מאוד לא פשוט, אבל עם מספיק מוטיבציה אני מניח שאפשר. אם מדובר במניות שהן פשוט מניות אמריקאיות כמו NVIDIA ואפל, אז זה מאוד מאוד קל. זה מאוד מאוד קל פשוט להעביר, אוקיי? בהינתן והאירוע מס משמעותי שווה להתאמץ. נכון, אם האירוע מס משמעותי שווה להתאמץ. הנה בן אדם צנוע שקורא לעצמו לומד להשקיע. הוא אומר ככה, השקעות לטווח בינוני, איך עושים את זה בלי להמר בצורה פסיבית ולא קרן מנוהלת, ומקבלים תשואה של מעל כספית או פיקדון. יש בלוג שלם של אחד שקוראים לו זיק, שבתכלס מדבר על בעיקרון זה בהרחבה, ולא רק הוא. בגס, אני חושב שהטווח בינוני זה הנקודת תורפה. מה זה טווח בינוני לתפיסתך, אבל כל נקודת המוצא של השקעות בפסיביות הם ככל שמשך ההשקעה גדול יותר, כך תוחלת התשואה עולה. או מתכנסת למה שאנחנו חוזים שיהיה. טווח בינוני זה קצת under-defined, אבל ככל שזה הולך ומתקצר, הסיכון להפסיד למול פיקדון / קרן כספית עולה. זהו, אז אין ממש דרך לעשות את זה בלי להמר לדעתי, או לנתח את השוק, אם נקרא לזה בצורה יותר חמה, ולהניח שאנחנו מבינים מה אנחנו עושים. אני פחות מבין. לגמרי, זה בסוף נושא של ניהול סיכונים, גם נקרא לזה ככה אובייקטיבי וגם אישי, לגמרי, ככל שהטווח מתקצר אתה רוצה להיות פחות מה שנקרא חשוף למניות ולתנודות, מנגד גם להפסיד אולי סיכוי להרוויח יותר,
אבל זה בעצם מצב של מזעור נזקים אפשריים, נקרא לזה ככה, וגם יש את הנושא האישי, אוקיי? האם אתה יודע שתצטרך את הכסף עכשיו בעוד X שנים, בעוד 5 שנים, באיזושהי נקודה מסוימת? אתה כמובן לא רוצה למצוא את עצמך, כמו שאני הייתי עם הדירה, מול איזו שוקת שבורה פתאום שהשוק צנח, אז כן, אין פה איזה כלל זהב, כל אחד צריך רגע לחשוב מה הנקודה האידיאלית, אבל יש את מה שנקרא הסימפטוטות, אם באינסוף זה 100% מניות ובחודשיים הקרובים זה קרן כספית, אז אם אתה עכשיו משקיע ל5 שנים, אתה צריך לחשוב על איזשהו תמהיל, אולי זה דבילי, אבל כאילו זה בסוף הכי טוב שאפשר, למצוא איזה מין נקודת איזון כזאת, בין אולי 50% אג"ח ל50% מניות, שאפשר לסטות כמובן לכל כיוון, יותר מניות או יותר אג"ח, בתלות בנסיבות האישיות של המשך, ובסוף העיקר שתישן טוב בלילה, מר לומד להשקיע. באמת. שלומי שחר, האם יש עדיפות למדד עולמי כלשהו, פוצי, ACWI, MSCI World, אם כן, מה העדיפות? אני לא זוכר את הרכב של כולם בעל פה, אבל תחת ההנחה שהם תופסים נתח שוק דומה, אז זה שדמי הניהול שלו הכי נמוכים, והמנפיק שלו הוא גדול, והסיכוי שלו לפוצץ את הדמי ניהול יורד לאפס, קרי פחות קרנות ישראליות, ויותר בגדולים. לי אין איזושהי העדפה לאחד מהם, אני משקיע בחלק קטן מהתיק שלי ב-ACWI, באינטראקטיב, זהו. אליפות, אין פה מה להוסיף, בדיוק כמו שאמרת. הם כולם מאוד מאוד שקולים, מאוד מאוד דומים, עד כדי הבדלים של אולי כמה מאיות, ואולי כן שווקים מתעוררים, לא שווקים מתעוררים, שוב, לדעתי זה דברים זניחים יחסית, ופשוט תבחר משהו, וכל יום שאתה לא משקיע, אתה יותר מפסיד מאשר תרוויח אם תגיע למדד האופטימלי. זאת הנקודה הכי חשובה, אני אחרי שהעברתי סדר גודל של 2 באנליסיס פרליסיס, זה באמת לא משנה. פשוט תטיל מטבע, אני אומר שאני אישית משקיע בשלושתם. יש לי 3 חשבונות, בכל אחד בחרתי משהו אחר, עד כדי כך זה לא באמת... וזה לא עשה אותך עני. ממש לא. חבר 954, בתור חבר'ה שמגיעים מעולם ההייטק, זה אנחנו. לא ידעתי, זה חדש לי שאני מגיע גילית שאתה הייטקיסט, וגם אני. האם יש דרך למי שעובד בעבודה במשרה מלאה, לשבת בערב, זה טוב, בבית מול המחשב, ללמוד עצמאית את התחום של ההייטק ללא תשלום, אלא למידה עצמאית באינטרנט, ואיפה מוצאים סרטונים וכדומה. טוב, נראה לי אתה תאהב את השאלה הזאת. כאילו, אני חושב שהכוונה מאחורי השאלה מאוד חיובית, אבל זה ניכר שהשואל הוא רחוק מאוד מהעולם הזה, כי זה כמו לשאול, לא יודע איפה נמצא כזה כדור הארץ ואיפה יש סרטונים שלו, זה עולם ומלואו. ואם האג'נדה שלך היא לייצר לעצמך באמת את הסייד גיג הזה, או למצוא איזושהי דרך לייצר הכנסה, או הסבה מקצועית, אם זה הכיוון, אז אחד, אני חושב שהתזמון שלך לא יכול להיות יותר טוב, שלך, סליחה שיש פה הנחת יסוד, כי כל העולם הזה עובר כרגע disruption מאוד רציני עם הכניסה של ה-AI, ואנחנו בשלב שהכל בלגן, ודווקא בנקודות שהכל בלגן, לאנשים חסרי הכשרה כביכול, ושהם כביכול לא היו רלוונטיים לתחום הזה בכלל לפני 2 היום יכולים להיכנס יחסית בקלות, כי חסמי הכניסה ירדו מאוד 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 מאוד, זה מערער את כל השוק, זה לא אומר שכולם נהיים מתכנתים מלילה, אבל יש היום מלא נותני שירות, ששבוע שעבר לא היו שום דבר, והיום הם עושים איזה 2.5 אוטומציות, ויודעים לייצר מזה הכנסה, כי עוד פעם, יש דלטה מאוד מאוד חזקה בין נקרא לזה אנשי הדור הקודם, של לא נוגעים ב-AI ולא נוגעים בעולם הזה, והאלה שכאילו כן קפצו, ופתאום נוצר מהם גאפ נורא גדול, אז אנשים מהסוג שלא מבינים כלום, מוכנים לשלם סכומים כדי שיטפל בהם מישהו שכן מבין משהו, ואפשר לגשר את הפער ידע הזה בשבועיים של עבודה אינטנסיבית. המקורות מידע הם באמת אינסופיים, יש קבוצות פייסבוק, אני עוקב אחרי כל מיני אנשים שכל הזמן מייצרים תוכן ב-AI, יש מועדונים והכל גם בעלויות סופר זניחות, כי אותם אנשים משתמשים ב-AI כדי להחזיק את העסק, אז העסקים מאוד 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 רזים, אז אתה היום במנוי חודשי של כמה עשרות שקלים יכול להיות חשוף לאיזה מועדון מטורף שמוזרם שם מידע אינסופי, אז אם מישהו מחפש היום כאילו לעשות איזשהו פיבוט, אני חושב שזה לא יכול להיות זמן יותר טוב בשנה הקרובה. מדהים, אני רק אוסיף עוד משהו
קראתי באיזשהו מקום לגבי באמת העידן הממש מטורף הזה, כאילו מהפכה כנראה אחת הגדולות שנחווה פעם בימי חיינו, שפעם מי היה השותף המבוקש? השותף הטכנולוגי, זה שיודע לקחת איזשהו רעיון ולהפוך אותו לבסוף שורות קוד, נכון? זה בסוף התוצר של רוב הסטארט-אפים האלה, איזשהו קוד. פתאום החסם ירד, כל אחד עכשיו יכול להיכנס לקלוד או קרסר, יש כל מיני כלים, ופשוט לממש, אוקיי? להגיד אני רוצה פשוט באיזשהו פרומפט, אני רוצה תוכנה שלא יודע, ממיינת ביצים לפי גדלים, אני לא יודע, כל רעיון הזוי פתאום קלוד יוציא לך איזושהי תוכנה ראשונית. אז פתאום הבן אדם היותר משמעותי, דווקא בתקופה שאנחנו הולכים עכשיו לקבל הצפה של אפליקציות, באמת כמויות מטורפות של אפליקציות מיותרות לחלוטין, האנשים המהותיים עכשיו זה אנשים שיודעים לחלום בעצם את הצורך האמיתי של הבני תמותה, אוקיי? ממש כך, נכון, הוויז'נריז. האלה שבדיוק, שיש להם ויז'ן. אז אני דווקא חושב שזה תקופה מדהימה, בשביל אנשים שיש להם את החזון והחלום, לבוא עכשיו, ועם חסם כניסה מאוד מאוד נמוך, לייצר את הקוד הזה באיזושהי דרך, לייצר, כמובן זה לא תוכנה מסחרית שאפשר למכור בקלות, וזה צריך אחרי זה כן ללטש אותה, אבל הנה, ממש בקלות יכול להיות לכם משהו, שאיתו תעופו לכל כיוון שתרצו. אז יאללה, זה מה שאני ככה מרגיש בתקופה הזאת, ואני חושב שלפני שנה הייתי אומר משהו אחר לחלוטין, אבל זה העולם שלנו. נכון. חשוב לציין שברגע שירדו חסמי כניסה, הם ירדו לכולם. אז גם במקום הזה, אם אתם רוצים לפרוץ, אתם צריכים לרוץ יותר מהר מכל השאר. לגמרי. אוקיי. דרור. כבר היה דרור. זה אותו אחד, או שהם מתרבים, רגע, או שאני כבר השעה. רוצה לקחת הלוואה, רגע, אז אני לפי סדר, כן. אני רוצה לקחת הלוואה מקרן השתלמות ולהשקיע את הכסף, אבל גם ככה כל הכסף שלי, חוץ מהדירה, בסנאפ, כנראה שהכוונה ל-S&P 500, ואני לא אוהב נדל"ן, ואין לי כוח לכאב ראש הזה. בן אדם שרב עם עצמו, מה אתם מציעים? הוא רוצה לקחת הלוואה, אבל לא יודע למה, אז כאילו... אני מציע שלא תיקח הלוואה קודם כל. אוקיי. נתחיל באל תיקח קודם הלוואה תבין מה אתה לפני רוצה. שיש לה... כן, לפני שיש איזושהי תוכנית, אבל בואו שנייה ננסה להתייחס ברצינות. הבן אדם רוצה לנצל את העובדה שאפשר, יש לו מינוף זמין כדי להגדיל את ההון שלו, והוא מעדיף שלא להגדיל אותו דרך נדל"ן, כי אין לו כוח לכאב ראש שלו. לגיטימי, זה לגיטימי לגמרי, אוקיי. לגיטימי לגמרי. אז בעיקרון תלוי מה הריבית שיש לך בקרן השתלמות, אבל בהינתן ויש הפרש מהותי בין הריבית על ההלוואה לבין התשואה הצפויה בהשקעה, באיפה שתבחר כן להשקיע, היא גדולה מספיק, אז לך על זה. שים לב שהריבית בקרן השתלמות היא, או כל מנגנון אחר, היא ריבית, נקרא לזה, נטו. אין מס, ואם אתה תרצה להשוות את זה לריבית תשואה מהשקעה, אז זו תשואה היא לפני מס. זאת אומרת, כדי להשוות תפוחים לתפוחים, צריך לקחת בחשבון גם מיסוי בהשקעות, כשבדרך כלל כשהריביות גבוהות ועושים את ההשוואה הזאת, הם מגיעים מסקנה שזה גבולי עד כדי לא שווה את הכאב ראש, אלא אם משקיעים בנכסים עתירי סיכון ובהתאם עתירי סיכוי. אז כאילו כאמירה כללית, אם ההשקעה הזאת לא הולכת להניב משהו משמעותית יותר גבוה מהעלות של הריבית, אני לא בטוח שהייתי ממליץ, אבל אף אחד פה מיושבי הפודקאסט איננו יועץ השקעות, לא ממליצים על כלום ולא מייעצים על שום דבר. לגמרי, אני רק אוסיף שאוקיי, אתה לא רוצה להשקיע בשוק ההון, וזה אגב לגיטימי, כי אתה כבר מאוד מושקע שם, לא רוצה נדל"ן כי אתה לא אוהב, אבל יש לך עוד עולם ומלואו של, לא יודע, סטארט-אפים, עסקים, אתה יכול... לא יודע, לחשוב על איזשהו רעיון ולהקים אולי איזשהו עסק. שוב, לא אומר שתרוץ עם זה עכשיו, אבל אם יש לך רעיון טוב וחסר לך כסף בשביל לצאת לדרך, הנה, יש לך כסף זמין אולי. סתם זורק כאילו רעיון. אולי יכול להתחבר לחבר 954 ויפתחו סטארט-אפ ביחד. יאללה, לכו על זה. און טופו, 5952. מעניין. מה היית עושה אחרת מבחינה פיננסית בראייה לאחור? איך אתה תתמודד עם צניחה חזקה נוספת של הדולר? מה הצעד הקטן ביותר שהביא לערך הכלכלי הגדול ביותר? טוב, אני חושב שזה
מופנה אליי, אז אני פה אענה, אבל אני גם חושב. נדמה לי, אוקיי? אבל אתה מוזמן גם אחרי זה לענות לגבי עצמך. מה הייתי עושה? טוב, אני לא בן אדם שיותר מדי מתבחבש מה הייתי עושה בעבר. אוקיי, נטו כלכלית, אולי לא הייתי צריך לעשות תארים גבוהים. אולי, אוקיי? אולי לא הייתי צריך תואר בכלל. לא יודע. מי יודע? אולי לא הייתי צריך תעודת בגרות, אין לי מושג. אבל בסדר, אם רגע למקד, אולי הדוקטורט שעשיתי היה מיותר. אבל אני לא מצטער גם על זה, כי זה היה הרבה חוויות, פגשתי שם אנשים, והאמת שלמדתי שם דברים שאחרי זה עזרו לי במקומות, אי אפשר, זה כמו אפקט הפרפר. אם אתה מנתק עכשיו איזשהו שלב בחיים, אז כל שאר הדברים לא היו קורים כמו שקרו. אז לכן אני לא מתעסק בזה ולא מצטער על שום דבר. איך אתה תתמודד עם צניחה חזקה של הדולר? אני לא מרגיש שהצניחה של הדולר השפיעה לי על התיק ברמה שהיא הקריסה אותו. אולי גרמה לזה שהתשואה בסוף השקלית יותר נמוכה. אבל אני בסוף בכלל לא מתעסק בזה, זה לא משנה, זה אומר שכוח הקנייה של הכסף הזה הוא פשוט יותר גדול, אפילו שהוא בעצם צמח בקצב איטי יותר, זה לגמרי לא מטריד אותי, זה לא יגרום לי לזגזג, אני לא עכשיו אעבור לתל אביב 125 אם זה השאלה. אני חושב שהדרך שלכם לצמוח כמה שיותר מהר זה כמה שפחות להתעסק עם השפעות קצרות טווח שאין שליטה. אנשים רוצים לשלוט כמה שיותר על המתרחש, ויש דברים שאי אפשר לשלוט ואי אפשר לחזות. ואני חושב שמי שעכשיו ינסה להגיב לנפילה הזאת של הדולר יכול לצאת יותר מופסד ממצב שהוא בעצם לא עשה שום דבר. זה דעתי האישית. מה הצעד הקטן ביותר שהביא לערך הכלכלי הגדול ביותר? אני חושב ששני דברים בעצם קידמו אותי כלכלית הכי הרבה. אחד מהם זה רכישת הדירה הראשונה, אותה דירה שדיברנו עליה לפני זה בלוד, שקניתי בעצם, הייתה דריסת רגל שלי בעולם ההשקעות. אולי זה לא ההשקעה הכי מוצלחת, אבל זה היה לצאת לדרך ולהתחיל להשקיע, אז זה נראה לי הצעד הכי משמעותי. עכשיו, אני חושב שאותו בלוג שדיברנו עליו, שהקמתי, אני לא יודע אם כלכלית הוא היה הכי משמעותי בחיי, אבל הוא מאוד מאוד משמעותי בכל מיני דרכים אחרות, שהוא נותן לי הרבה שמחה וסיפוק ודרך לתקשר עם אנשים ולעזור, ואני חושב שהוא סך הכל ממלא את חיי בהגשמה. אז אני לא יודע אם הכל צריך להימדד באופן כלכלי בחיים האלה. בסוף זה גם מה גורם לך את החדווה ואת השמחה בלב. זה לגביי. ממש מסכים עם החלק האחרון. ממש מסכים. אז אני תכלס, אם אני אתייחס למשהו, זה הצעד הקטן ביותר שהביא לערך הכלכלי הגדול ביותר. אני חושב שהמשפחה, הרחבת המשפחה היא הייתה הקטליסט הכי גדול בכל הצעדים הכלכליים שלי. זאת אומרת, אני בספק שהייתה נרכשת דירה, אני בספק שהיה נפתח תיק השקעות. כל הפעולות הכלכליות שהמשפחה שלי עושה בהובלתי הרבה פעמים, זה מהמקום הזה ברגע שהתחלנו להתרבות. אז אמנם זה קאונטר אינטואיטיב לרוב האנשים, כי ילדים זה הוצאה, אבל עצם קיומם גרם להון המשפחתי שלנו לגדול הרבה הרבה יותר ממה שהוא היה גדל לדעתי בהיעדרם, כי הם המוטיבציה שלי לייצר את כל הדבר הזה שאנחנו מייצרים פה. מהמם. אוקיי, עכשיו יש פה כמה שאלות של Finance Learner. עוד בחור צנוע, שבסך הכל רוצה ללמוד פיננסים. ואנחנו לא יודעים שום דבר לגבי זה, אנחנו סתם מברברים על החיים. האם בחישוב של סכום הכסף שיעדת לחופש כלכלי, חישבת מראש את המס שידרוש ממך להוציא סכום חודשי קצת יותר גדול? ואם לקחת בחשבון את האינפלציה מראש, אז כן, כן וכן. אנחנו נוסיף בתיאור של הסרטון, של הפרק, קישור למחשבון הפרישה, שבמקרה פיתחתי בשביל עצמי, אבל גם בשבילכם. הוא לוקח בחשבון את הנושא של המס, וכן, אם אני צריך עכשיו נטו בחודש, סתם 20,000, אני צריך למשוך מעתיק קצת יותר, צריך למשוך מעתיק 21,000 או מספר זה או אחר, אבל הוא יותר. למה? כי יש מס, כמה בדיוק למשוך. בשביל זה יש לכם את מחשבון הפרישה, תוכלו לקבל שם אומדן ממש לא רע בכלל. לגבי אינפלציה, אנחנו נגענו בזה בעבר, מחקר טריניטי שעל פיו בעצם מתבסס את הפרישה, שוב עם כל מיני דיוקים שיש במחשבון, כן? אבל הוא מאפשר משיכה של 4% בצמוד
מדד בעצם, תוך התחשבות באינפלציה, וזה בעצם בפנים, אוקיי? שוב, על סמך מחקרי העבר, ואם פתאום העולם יעצור מלכת וישתנה, אז אולי אני אצטרך לחזור לעבוד, רק שאף אחד לא יקבל אותי, כי אני כותב קוד בלי AI, וכבר אין בי צורך יותר, ומה שפעם עשו 50 אנשים, עכשיו הוא עושה בן אדם אחד. זה לגבי זה. אבל סליחה שעניתי, אולי השאלה הייתה אליך, אבל נראה לי שזה... לא, השאלה הייתה אליך, obviously. Finance Learner שאלה נוספת, האם עצם היחלשות השווקים בתקופה האחרונה, פלוס רכישת הדירה החדשה, שינו לך את המשוואה במשיכת הסכום החודשי? אז כן, כן. אני לא בן אדם של קיבעונות, התוכנית השתנתה בעקבות הנושא של הדירה, אם עכשיו, אם פעם בעצם היינו צריכים 6,000 ש"ח בחודש בשביל לשלם את השכירות, עכשיו אמרנו המשכנתא תהיה 8,000 ש"ח, אז כל הבלנס הזה טיפה משתנה, אבל סך התוכנית עדיין עומדת על כנה, שום דבר כרגע לא השתנה באופן דרמטי, כן, יש קיולים, הון שהלך לדירה, משכנתא שנלקחה וקצת יותר משיכה מהתיק, אבל כל זה ביחד עדיין בתקווה מחזיק ויחזיק. ג'ויפול, אמן. פיינאפל, אננס שמח. מה אתם חושבים על לקיחת, הנה זה בול בשבילך, על לקיחת משכנתא לכל מטרה בריבית של 6% לטובת השקעה מעבר לים? לי אין מושג לגבי השקעות מעבר לים, אבל בוא תגיד מה אתה חושב. זה שתי שאלות. אחד, מה דעתנו על השקעה מעבר לים, ושתיים, מה דעתנו על השקעה באמצעות כסף ממונף בריבית של כ-6%. אז אני ממש בעד השקעה בכסף שנלקח בריבית של 6%, כל עוד הצורה שאני אקבל היא 20%, זה אחלה עסקה. לגבי השקעה מעבר לים, זה עולם ומלואו, מודה, אז ממש בצעירותנו עשינו איזו שטות כזאת, שבמקרה לא התפוצצה. אבל ממש במקרה, ואז הבנו שאנחנו לא נעשה את זה יותר. אז אני באופן אישי פחות נוגע בהשקעות נדל"ן מעבר להם. והשאלה של הריבית היא, שוב, היא נורא פשוטה. צריך שהתשואה בפרויקט, שזה שיבוצע, תהיה עודפת באופן מספיק, ובעיקר במיזמי נדל"ן מעבר לים, יש המון סיכונים שהם לא כתובים באקסל. אז נתחיל מזה שבשביל לעשות ברייק איבן עם ה-6%, צריך לפחות 8% כדי רק להיות ברייק איבן, ולא לקחתי בחשבון הוצאות, בדרך כלל העסקאות האלה יש כל מיני הוצאות כזה בהתחלה ובסוף שלא לוקחים אותם בחשבון, והן מגלמות אחוזים שלמים מגובה העסקה, אז זה אומר כבר אנחנו בלפחות 9 ועדיף 10% רק בשביל הברייק איבן, לא כזה טריוויאלי לייצר יותר מ-10% בעסקאות נדל"ן שהם לא איזה פונזי סקים. לא טריוויאלי. אני רק שוב, אני בחיים לא השקעתי בכזה דבר, ונראה לי שאני בחיים גם לא אשקיע. למה? כי אני לא חושב שאני יודע לאמוד את כל הסיכונים בדבר הזה. אני רק יכול להציע לכם, תלכו שולל אחרי מצגות מאוד קריזמטיות ומאוד נוצצות ומאוד אופטימיות. יש אנשים שהם אחלה בתור פרזנטורים שמבטיחים לכם תשואה מאוד גבוהה, שיש להם נטייה לגמד את הסיכונים, וכמו שמיכאל אמר הם יכולים להיות רבים ומרובים. שוב, אני רואה עכשיו בכל פעם, בכל קבוצה ובכל פינה, השקעות ביוון, השקעות בבוקרסט. אני לא אומר שהאנשים האלה הם נוכלים, ממש לא, אני בטוח שהם אנשים אמינים לגמרי, אבל תמיד תהיו ספקנים, תמיד תעשו את הבדיקות נאותות שלכם, אפילו אם זה אומר לשלם עכשיו לעוד מישהו שידע לבחון את זה בצורה שאתם לא יכולים, כי אני לא יודע עכשיו לאמוד את הסיכונים של השקעה ברומניה, אני לא יודע, אוקיי? אז אל תתפתו רק ללכת על מישהו שנראה לכם שהוא מאוד כזה סמכותי ויודע מה הוא מדבר, תמיד תחשבו רגע אתם עם עצמכם ועם עוד מישהו ותלכו על התרחיש הפסימי, ובתרחיש הפסימי תנסו להבין האם זה עדיין משתלם לכם, לדעתי. אמן. אלכס חייטוביץ', הוא חי טוב, כן, הוא חייטוביץ'. מה הרכב הביטוחים ביציאה לפרישה? רק ביטוחים של פנסיה, ביטוח חיים נוסף, ביטוח בריאות, האם אתה ממשיך להפקיד לפנסיה, האם כספי הפנסיה אינם בקרן פנסיה, בקופת גמל, בשילוב, כל כמה זמן אתה מאזן את התיק ומה הסטייה? טוב, זה שאלות טכניות שאני אענה.
הרכב הביטוחים. טוב, אני בתפיסה שלי עושה מינימום ביטוחים. עכשיו, ברגע שאני יצאתי לפרישה, כאילו כל ההרכב הביטוחי של הפנסיה הוא קורס. למה? כי בעצם הכיסוי הביטוחי הוא פונקציה של כמה הפקדות פעילות יש לפנסיה, ככה באופן גס. שוב, אני לא יועץ פנסיוני, אם אמרתי שטות, מיכאל תתקן אותי, אולי אתה מבין בזה יותר טוב ממני, אוקיי? אבל אם אין משכורת, אין ביטוח. נכון, אין ביטוח, יורד. האם זה מפריע לי? השאירים, האובדן כושר עבודה? לא, כי אם הייתי תלוי בזה, אז הייתי צריך להמשיך לעבוד, נכון? כנראה שכושר העבודה זה עכשיו לא משהו שמטריד אותי, אז לא היה לי בעיה שזה צונח לאפס. ביטוח בריאות זה נושא אחר לגמרי. אני בתפיסה מבטח את המינימום של הקטסטרופות לעלינו, הרובד הבסיסי מה שנקרא, של השתלות בחול, תרופות מחוץ לסל ודברים כאלה, כאילו דווקא הביטוח המקיף יותר והיקר יותר, יש טרייד אוף, כאילו הדברים הפחות סבירים הם יותר זולים, והדברים הסבירים הם יותר יקרים, אוקיי? יותר סיכוי להשתמש בזה. אותם אני לא עושה, ביטלתי את הנושא של השיניים ושל כל האמבולטורי וזה. שוב, אני הסתכלתי כמה הדברים האלה עולים, בדיקות MRI, סך הכל מדובר באלפי שקלים, ואני לא רוצה עכשיו לשלם בשוטף סכומים מאוד מאוד גבוהים, בשביל שמתישהו אני אקבל בדיקת MRI בהנחה. אז אני בגישה שנגיע לגשר של הבדיקת MRI, אני אוציא כסף מהתיק השקעות ושלם את הבדיקת MRI. זה ככה כל התפיסה שלי על רגל אחת לגבי ביטוחים, לבטח מינימום. כמובן, יכול להיות שפתאום יהיה עליי מבול של בדיקות MRI ויגידו איזה מטומטם שלא עשית, אבל שוב, זה שקוראים למישהו מקרים ביטוחיים, זה לא אומר שחובה לבטח, אוקיי? זה ככה מין קו מנחה כזה, כי אם עכשיו אני אבטח מכל קטסטרופה, אז לא יישאר לי כסף לחיות, אוקיי? ותמיד תזכרו שבתוחלת ביטוח הוא תמיד הפסדי, אוקיי? זה פשוט מזכיר לי איזושהי דוגמה של מישהי שאמרה שהיא נורא פוחדת מזה שיהיה לה סרטן השד. אוקיי? עכשיו ביטוח בסוף יש לו מטרה אחת, לתת לכם לישון טוב בלילה. אם יש משהו שמאוד מאוד מפחיד אתכם, תבטחו. אפילו אם זה לא כלכלי ואפילו לפי הנוסחאות, זה לא ישתלם לכם, אתם רוצים לישון טוב בלילה, מפחיד אתכם משהו, תבטחו. זה מה שאני יודע להגיד לגבי הסיפור הזה. האם אתה ממשיך להפקיד לפנסיה? אז מאחר ויש לי עסק שאני הקמתי בעצם בשביל לדווח על ההכנסות, אז אני מחויב גם לאיזושהי הפרשה לפנסיה. הקו המנחה שם זה להפריש את המינימום שהחוק מתיר לי, אוקיי? נכון, אני לא ממקסם עכשיו את כל ההטבות מס של ההפרשה לפנסיה. אם הייתי מפריש יותר, אז היה לי יותר זיכוי מס. אבל אני עכשיו בגישה שכסף בהווה שווה לי יותר מכסף בעתיד. אז אני עושה את המינימום שהחוק מאפשר, בשביל להישאר עם כמה שיותר כסף עכשיו, כי עכשיו הוא שווה לי, עכשיו אני רוצה ליהנות מהכסף הזה. שוב, אני פה מוותר על משהו כאילו יותר כלכלי, אוקיי? אבל שוב, אם אני חוזר רגע לאבא שלי, שקצת פחות מצליח עכשיו ליהנות מהכסף, עם מצב בריאותי פחות טוב. האם כספי הפנסיה הם בקרן פנסיה, או בקופת גמל, או בשילוב? אז את הפנסיה המשלימה אני העברתי לקופת גמל IRA, אוקיי? אני לא אכנס עכשיו לכל השיקולים, כי גם אסור לי, אוקיי? אני לא יועץ פנסיוני, זה מה שעשיתי, השארתי את הקרן פנסיה מקיפה, בחברת מגדל, לא פרסומת, זה מה שעשיתי, ואת המשלימה העברתי ל-IRA. כל כמה זמן אתה מאזן את התיק הפרטי? אז זה לא פרק זמן קבוע, זה לפי אחוזים. הגישה פה הייתה לאזן כמה שפחות, אבל עדיין לאזן, כי בסוף האיזון הוא מאפשר לי שמירה על איזשהו פרופיל סיכון. מה שקבעתי זה שאם יש איזשהו נכס שחרג ב5% מעלה או מטה ביחס למשקל המקורי שלו, אז אני מבצע בעצם מחירה וקנייה בהתאם בשביל להחזיר את הכל לתמהיל המקורי. זהו, זה לגבי אלכס. מה עם רני גולדין? אג"חים, הנה תענה עכשיו לנו לגבי אג"חים. אג"חים, למה לא מדברים על זה מספיק? למה זה לא מקבל את הבהירות שיש במחקי מדד? נראה שרוב המשקיעים פשוט לא מכירים, גם אני, את הכלי הזה כחלק מהתיק עבור משהו יותר סולידי ממניות, נסדק או סנאפ. אז אני חושב שגם אני מבין בזה משמעותית פחות. בכללי, אני חושב שהאג"חים כקונספט זה מוצר הרבה יותר מורכב ממניות.
אני היום יודע להסביר מניות לילדה בת ה5 שלי, והיא כאילו, הרעיון הכללי מובן, אג"ח, אני מתקשה להסביר את זה. ואני חושב שזה מורכב לכולם, אני חושב שאבי שטרן ונתי מהנינג'ה בשלב מסוים בהיסטוריה, היה להם קורס נפלא על השקעות, וגם היה שם אבי שטרן הסביר את הנושא האג"חים בצורה מאוד ברורה, ממש הבנתי את זה באותו שלב, ועכשיו כבר לא. אז אם מישהו מאוד מעוניין, אני ממש ממליץ ללכת לחפש את אבי ולשמוע תכנים שלו, מסביר את זה. זהו, זאת הסיבה שאנחנו לא מדברים על זה. אוקיי, אז אני מתחבר מאוד למה שאמרת, כל מה שאמרת זה פשוט משעמם, כי זה גם נותן פחות רווחים ברוב המקרים, ואנשים תמיד פוזלים לכיוון המכשירים היותר רווחיים, כנראה זה הסיבה שיש יותר פוקוס אליהם. מצד שני, אג"חים זה חלק חשוב, מבחינתי אני אחד מאלה שכן דוגלים בשילוב של אג"ח בתוך התיק. אני כן יחסית מבין בזה, אולי לא כמו אבי שהוא באמת נהדר, ובלי קשר תאזינו לכל מה שהוא אמר לגבי אג"חים, יש הרבה מה ללמוד ממנו. אני חושב שאנחנו נוכל להעביר פה פרק, ויש לי לא מעט ידע וגם כלים שבניתי לגבי אג"חים. סך הכל זה לא תורה מסיני, איזושהי נוסחה 2 יודעות להסביר את זה, ואנחנו במילים אני חושב נדע להעביר לכם את מה שצריך לדעת בגדול לגבי אג"חים. ושוב, keep it simple. בסוף, אחרי שמבינים את הרציונל, מי נגד מי באג"ח, פלוס מינוס, ועל איזה אג"חים להסתכל ואיך להיחשף אליהם, זה לא מאוד מאוד מסובך. ואגב, אני בטוח שכמעט כל אחד מהמאזינים פה מחזיקים קרן כספית, ויש מין איזו תפיסה כזאת שקרן כספית זה לא קשור לאג"ח, אבל הנה הסקופ, אוקיי? שבסוף קרן כספית זה סוג של אג"ח, אוקיי? ככה בפשטות. וקרן כספית אתם מכירים ויודעים מה זה נותן. בסוף קרן כספית זה מין איזה מאגדת כזאת של אג"חים בסיכון מאוד מאוד נמוך, אוקיי? אז זה מה שזה. אנחנו נדבר בהמשך על אג"חים. אוקיי, עכשיו אורן שמואל. אוקיי, איזה אפיקים כדאי לשקול אחרי נדל"ן יחיד בישראל ושוק ההון מדד עולמי וקריפטו, ביטקוין ואיתריום, ואיך החלוקה צריכה להיות לדעתכם? טוב, יש פה איזה מין הנחה נסתרת כזאת שזה הסדר הנכון, אבל זה לגיטימי לגמרי שזה מה שאתה מרגיש, אורן. מה אתה חושב, מיכאל? אנחנו לא יכולים להתייחס לזה באופן פומבי מה דעתנו על זה, לא יכולים לייעץ. אני חושב שלהשקיע בנדל"ן בישראל בנכס יחיד זה אחלה השקעה, אני חושב שלהשקיע בשוק ההון מדד עולמי זה אחלה השקעה, ואני גם חושב שלהשקיע בביטקוין זה אחלה השקעה. ואני לא אפרט מעבר לזה. אוקיי, והוא שואל מה אחרי, אז אני רגע אתייחס למה אחרי. תמיד יש את התחושה הזאת של אנשים שחייב להיות משהו אחרי. שאם יש לי דירה בישראל ויש לי שוק ההון ויש לי קריפטו, אני חייב עוד משהו. אבל אני אגלה לכם משהו. כי זה משעמם. אני אגלה לכם משהו, אתם לא חייבים עוד משהו. לא צריך כל הזמן להיות בתחושה שחייבים עוד משהו. אם אלה המכשירים... זה צריך להיות משעמם. אם אלה המכשירים, ושוב, אני אישית לא משקיע בקריפטו, אבל לא אומר שזה רע. אם אצלך המכשירים זה נדל"ן, דירה אחת, ושוק ההון, וקריפטו, ואתה מאמין בהם ומבין אותם, אז למה שלא תישאר בהם? לא חייבים לחפש הרפתקה. אם עכשיו אתה תשקיע בדירה בבוקרסט, כל הזמן אני אומר בוקרסט, אין לי שום דבר נגד זה, פשוט היה הרבה פרסומים לגבי זה, אוקיי? יוון, אני לא יודע, יש עוד כל מיני, בולגריה היה פעם טרנד, אוקיי? לא חייבים לחפש הרפתקה ובכוח להיכנס למשהו שלא מבינים. תשקיע במה שאתה מבין, ורגוע שהכסף שלך שם לפחות בהיבט שאתה יודע מה עשית, אוקיי? חבר 103, הדרך לחופש עצמאי, אבל לא יודע מה זה חופש עצמאי. אני מניח שהכוונה לחופש כלכלי. כן, לחופש כלכלי, קופת גמל להשקעה מול חשבון מסחר, אוקיי, זו שאלה קלאסית. כדי להגיע לעצמאות פיננסית עם חשבון מסחר בגיל צעיר צריך חיסכון אגרסיבי עד לא ריאלי. טוב, אני לא מסכים, אבל אוקיי, לא משנה. ואם זה לא ריאלי ומרחיקים את גיל הפרישה, אולי כבר עדיף קופת גמל להשקעה, לחסוך הרבה פחות, בכל חודש לחכות לאחרי גיל 60 ולקבל קצבה פטורה ממס רווחי הון, להבטיח קצבה גדולה לכל החיים שישארו לך אחרי גיל 60, ואני מאחל לך שיהיה לך כמה שיותר שנים אחרי גיל 60. מיכאל, מה אתה חושב על זה? נכון.
אבל השאלה כאן היא לא הדרך לחופש עצמאי, זהו, נדבקתי. זה לא השוואה מטבע בין שתי לשון, הוא דרכים טבע לחופש פה כלכלי. מטבע לשון, חופש עצמאי. כן. אז השאלה היא, האם בכלל לנסות ולהגיע לחופש כלכלי? כי האלטרנטיבה של קופת גמל להשקעה שמתחילה להוציא קצבה בגיל 60 זה כבר לא פרישה מוקדמת. אז חוזרים לשאלה של האם בכלל פרישה מוקדמת זה בקלפים, ומה הדרך הכי חכמה להגיע אליה. אז עוד פעם, בחור שאנחנו מכירים, זיק שמו, עשה מחשבון שממש מראה את הכלכליות של המעבר מאחד לשני, ובהתאם לזה גם די בקלות אפשר להסיק משם את הכלכליות של איפה כדאי להתחיל. לרוב דמי הניהול בקופות גמל השקעה, גם עם הטבות חבר למיניהן שהם אחלה, אך עדיין פעם אחרונה שבדקתי 0.39% מהצבירה, זה לאין שיעור יותר גבוה מהאפס שיש בחשבון מסחר עצמאי. ואז נשאלת שאלת המיסוי רווחי הון, אז לאורך זמן ה-0.39% הזה שנשמע כמו מספר זניח, הופך להיות חלק מאוד מהותי מההשקעה, ולכן התשובה היא כן כדאי לשאוף לעצמאות פיננסית ללא קשר לקופת גמל השקעה, ורק לחפש את האפיק הכי יעיל, ומבלי להכליל, תיק עצמאי לרוב יותר יעיל מקופת גמל להשקעה. זהו. יפה מאוד, כל מה שאמרת נכון ומדויק. אני רק אוסיף עוד משהו, שאני מבין שלפעמים החופש הכלכלי מרגיש כמו איזה חלום רחוק בלתי מושג, ואני לא יכול להאשים, משכורות נמוכות, יוקר המחיה גבוה, ואני מבין באמת התחושה הזאת שזה חסר סיכוי. אבל never say never, כאילו דברים משתנים, פתאום מוצאים עבודה יותר טובה, אתם לא יכולים באמת לוותר על זה מראש. כאילו יש פה איזה מין הנחה שבגלל שאני לא יכול, אז אני אעשה משהו שיהיה לי טוב בגיל 60. זה אפילו יותר מהותי פה מהנושא של קופת גמל להשקעה. אני חושב שצריך כל הזמן, מה שנקרא, לשמור את הקלפים פתוחים. אוקיי? אתה לא יכול מראש לוותר על זה, כי מי יודע, אולי פתאום תמצא אישה עשירה, אני לא יודע. אולי פתאום, אני לא יודע, תגלה איזושהי יכולת שלך שלא, אף פעם לא היית מודע אליה, פתאום לא ניסית לשיר, פתאום תנסה לשיר יגידו לך, וואו, זה מטורף, זה מהמם, אם עכשיו אתה תעשה הופעה, אתה תרוויח מיליונים, אוקיי, אתה שר יותר טוב מעומר אדם. אז כאילו, אולי, מי יודע, כאילו, אל תסתום את הגולל, אולי אתה יכול. ובגלל שיש סיכוי שדברים ישתנו, אני חושב שמלכתחילה כדאי מאוד להשקיע במכשיר שיותר גמיש, יותר רובסטי, יותר זול, כי ברגע שאתה שם את זה בקופת גמל להשקעה, זה סוג של one way ticket, כאילו אתה אומר זה כסף שהוא לגיל 60. אם אתה עכשיו משקיע בחשבון מסחר, אז כסף שהוא יותר גמיש, אוקיי? אתה יכול להשתמש בו בהווה, בעוד 4 שנים, בעוד 10 שנים, וגם בגיל 60. ונכון, יש את ההטבת מס הזאת בקופת גמל להשקעה, היא קיימת. אבל אם לעשות ניתוח, ומיכאל הפנה למחשבון, בסוף זה המכשיר הקונקלוסיבי שיאפשר באמת את ההשוואה, אבל ככה רגל אחת, באמת הדמי ניהול הנמוכים של החשבון מסחר, בשילוב עם זה שלא הרבה מכירים, על קצבה מוכרת של קופת גמל להשקעה, יש ביטוח לאומי שלא חל על חשבון מסחר, אוקיי? זה לא מבוטל הביטוח הלאומי הזה. פלוס בחשבון מסחר, וזה גם לא הרבה מכירים, אחרי גיל 60 יש מס מופחת, זה כבר לא 25%, זה לפי מדרגות מס, אוקיי? לפי מדרגות מס של מס הכנסה. ואם המס השולי שלכם הוא נמוך, יכול להיות שהמס הזה הוא נמוך מאוד, אוקיי? והמחשבון ידע להגיד לכם את כל זה. אם רגע מסתכלים על כל התמונה, אז חשבון מסחר, או א', נותן לכם יותר גמישות להשתמש בזה בהווה, וב' גם אחרי גיל 60 הוא כנראה עדיין יותר טוב מקופת גמל להשקעה אם להסתכל על מכלול הפרמטרים. אוקיי? זה ככה דעתי בנושא. אמת. היה לנו פה תומך בכל מה שאמרת. היה לנו פה פרק ארוך, מטורף, לא יודע כמה אנשים ישרדו אותו, אבל הוא היה נהדר, אני מאוד אוהב את הפרקים האלה של השאלות. מי שהגיע עד לנקודה הזאת, שישלח לי הודעה בפרטי עם המספרים 1799, וככה נדע מי החזקים באמת. מי ששולח את המספרים 1799 למיכאל מקבל 100 שקל, אוקיי? נראה כמה אנשים יזוכו. על חשבון מיכאל כמובן. וואי, כמובן.
אני מבטיח לך כמובן. שאתה לא תוציא שקל מהכיס שלך, כי אף אחד לא יגיע לשלב הזה בפרק, אז אתה יכול להיות רגוע. תמיד יש כוכבים שמחפשים איסטר אגס. וואו, עברנו על המון דברים. מטורף. האמת, אני מאוד נהניתי. עברנו על המון דברים. כרגיל. כרגיל, אז טוב. יאללה. תשנו ניפגש בנעימים, בפרק הבא. ופיס אאוט. וחופש כלכלי ברבק, אל תוותרו עליו אף פעם. יאללה חברים. חופש עצמאי, אני חופש מבקש. עצמאי, זהו, משנים עכשיו את כל טורפים את הקלפים, משנים את הספרים, וכולם מעדכנים עכשיו לחופש עצמאי. תודה לך. צועדים עם זיק לחופש עצמאי. עצמאי. תודה חבר 103, חברת החשמל על החופש העצמאי. פיס אאוט. ביי ביי. יאללה, לילה טוב.